טוב, ג'אוריוס, יובל, וואלה, התגעגעתי רצח, אחי. אני אמרתי לך את זה גם נראה לי אז שעלינו לשיחה המוקדמת שלנו, ואני חושב גם דיברנו על זה שזה הפרק השני בפודקאסט, היחיד, אחי, שעשיתי עם מישהו פעם נוספת. זה לא קורה, זה גם לא יקרה כנראה, אלא אם כן זה משהו מטורף, אבל זה למה אני אעשה איתך את הפרק, אחי. כי מה שעוללת בפרק הקודם, אחי, היה טירוף. לא רק שזה הפרק הכי מטורף שהיה לי מבחינת אנרגיה, גם המאזינים עפו על זה, שתדע. כאילו רוב הרייטינג שלי זה על הפרק הזה, בגלל שלא כי עשינו איזה משהו מיוחד ומטורף, אלא מה שאתה נגעת בו שם זה נושאים שלא מדברים עליהם, ואתה יודע את זה. אז זה מה שקרה. מדהים, אחי, והעונג כולו שלי גם, לגמרי. חד משמעית, והיום, אחי, התכנסנו לדבר על המון דברים. אנחנו נחדד אותם ונמקד אותם, ואף אחד לא יצא מפה בלי שהוא יודע בדיוק על מה דיברנו. וכזה אפילו אני אשאל שאלות של ילד לפעמים, אם אני לא אבין על מה אתה מדבר, או אם אני אחשוב שאנשים אחרים לא מבינים בהכרח על מה אתה מדבר, אז אנחנו נעשה את זה מאוזן. ונחבר את כל הנקודות, לגמרי. ממש. אולי, אחי, נתחיל בלשאול אותך, בכלל שאלה שהיא יותר בפן האישי. אתה עכשיו לא גר בארץ, אתה בחול. נכון, אני כרגע בתאילנד. מה מביא אותך, אחי? וואו, תראה, קודם כל זו שאלה שאתה רק שואל אותי את זה, זה כבר שולח אותי אחורה. פעם שעברה שגם היינו עם מסכה, אז בכלל גם, אני רוצה להגיד בהתאם למה שאמרת, זו הזדמנות מבחינתי אפילו שיכירו אותי יותר לעומק. מי שעוד לא מכיר אותי כבר ברשתות החברתיות כמובן, ובאמת אנחנו פה לדבר על הכל ולעשות את הפרק הזה עוד יותר מטורף, כי גם מבחינתי הייתה אנרגיה מדהימה בפרק הקודם, ואנחנו פה לעשות את זה אפילו עוד פעם וכפליים. אני יכול להגיד לך שבתחילת הדרך שלי בעולם היזמות, גיל 18.5, נכנסתי בעצם להלוואה של 30,000 שקל כשפתחתי עסק. לא בדיוק ידעתי מה אני עושה, לא בוודאות ידעתי אם זה הצעד הנכון או לא, אבל זה גם תמיד ההתחלות הן מאוד מאוד כאלה, כשאתה מנסה להזיז את הגלגלי שיניים. ואחת מהתמונות שאני מאוד זוכר לעצמי, אפילו באזור השנה לפני ההלוואה הזאת, שזה היה ממש צעד משמעותי, כי לאורך כל החיים שלי הייתי בעולם העסקים, והייתי ביזמות, ואני יכול להגיד לך שבאזור כיתה ג' אפילו, קניתי 20 תולעי משי מחנות, ידעתי שהם עושים מלא ילדים, ואשכרה, גדלו לי 1,000 תולעי משי בבית, מכרתי את זה, חלק בשקל, חלק בחצי שקל, עשיתי איזה 850 שקל בכיתה ג' ב-20 שקל. וממש התחלתי, וזה היה הצעד הממש משמעותי, ואני זוכר שבכל השנה, חצי שנה לפני הצעד הזה, שהוא דרך אגב היה מאוד ספונטני, לא תכננתי אותו, ממש היה לי ויז'ן בראש של אני בתאילנד, אני עובד מפה, ואני עושה מה שאני רוצה, ואני חי חיים של חופש, ואני מקבל החלטות איך שאני רוצה, עם בחורות, עם עצמי, בעולם, משהו יותר פנימי כזה, עוד לא ממש הגדרתי את זה, שאנחנו כמובן גם נדבר על זה לעומק, אבל ממש התמונה הזאת של תאילנד, שזה מסמל באיזשהו אופן חופש, וזה פשוט היה לי בראש, ובאיזשהו שלב שבאמת גם העסק של ג'אוריוס, השפעתי באמת על המון אנשים לטובה, ורואים את זה, אני גם רואה את זה, אני מרגיש את זה באנרגיה שלי, לא סתם אומרים, גם יש שיר בטרזן שאומר, כשאתה מלמד אתה לומד, וכשאתה לומד אתה מלמד, וזה 100% נכון, ויש לי את הזכות לעסוק בכל התחום הזה, בין אם זה ברמה הגבוהה, באנרגיות, בתדרים, יצירת מציאות, דברים מנטליים, דברים תודעתיים, בין אם זה דברים הרבה יותר פשוטים, משיכה, ביטחון, איך להתחיל עם בחורות, איך להיות גבר יותר עוצמתי, במיטה, בחיים, איך להיות יותר מחובר לעצמך, לאמת שלך. וכאילו, בסוף, כל הדברים האלה, זה זכות שלי להעביר אותם, וכשאני בתאילנד, אני ממש מממש את זה, את הוויז'ן הזה שהיה לי, של השליחות הזאת, גם אם אז לא ידעתי במדויק מה זה ומה אני עושה, אבל שלבוא, להוביל, לחיות בחופש, ולהיות ממש צינור, שהשפע, הידע, האור, הדברים הטובים, האנרגיה הטובה, איך שתקרא לזה, עובר דרכו, כלפי מי שנמצא מולי. וזה חד משמעית ביטוי של זה. החלום שלי בתור ילד בגיל 18, ממש בא לידי ביטוי. עד כמה זה מורכב לעזוב לדעתך ממה שחווית את הארץ, להגיע למקום אחר שאתה לא מכיר בהכרח, בגיל גם יחסית צעיר, הרבה אנשים עושים את זה בגיל 40, 50, שיש כסף כביכול ואין ילדים והכל, ואתה מגשים חלום תכלס של רוב החבר'ה בגיל ה-20 לדעתי.
תקן אותי אם אני טועה, זה מה שאני מרגיש. לגמרי, לגמרי. זה משהו שגם אני לא ראיתי אותו ישר קורה, לא ראיתי איך זה קורה אז בהתחלה. ודוך, אני חי פה בקומה 40, יש לי נוף שלא ראיתי דבר כזה בחיים. בניין אחד היוקרתיים שיש, יש לי בריכה, יש לי חדר כושר, הכל באמת זמין לי, זה ככה ברמה הפשוטה. וממש כאילו אני מגשים חלום, כאילו לעשות את ההחלטה הזאת, לגור במדינה אחרת, שכמו שאתה אומר, מה זה הביא איתו, אני כבר אגיד לך, כי זה הביא איתו הרבה שינויים, הרבה שיקופים, אני פתוח גם, הרבה כאבים, הרבה התמודדויות, הרבה מערכות יחסים שכושלות, שהולכות ימינה, שהולכות שמאלה, ואתה צריך לדעת איך אתה מתנהל עם זה, כי תוצאות זה לא מה שמגדיר אותך, זה זהות. זהות זה מה שמגדיר אותך, זה לא משנה. וחד משמעית זה חלום, ואני בן 22 כולה, אוקיי? כולה. ואני חי אותו, ואני עושה את החלום שלי גם. הרבה מעבר לזה שאני מאמין שזה חלום של הרבה אנשים, את החלום שלי שזה משמעותי מבחינתי. ואני יכול להגיד לך שהמעבר הזה לחול, העלה בי שיקופים מאוד מאוד חזקים. מה זה אומר שיקופים? אחד מהדברים שאני מאוד מאוד טוען זה שהעולם הוא שיקוף של מי שאתה כאדם. בוא ניתן את הדוגמה הכי פשוטה. אתה עכשיו נושם חמצן, נכון? סבבה. בא לך אולי לנשום איזשהו משהו אחר? אין איזשהו חשק כזה יותר מדי, נכון? למה? כי אין לך רפרנס, אחי. אין לך רפרנס, אוקיי? וברגע שאין לך רפרנס, אחי, למה שאתה רוצה, אתה לא יכול באמת באמת לחוות את זה בעולם. לכן העולם הוא שיקוף שלך ב100%. אם אתה עכשיו שם לב למשהו מחוץ לך, לא, אני חייב את זה בגלל זה, אני חייב את זה בגלל זה, ועוד רגע ניתן דוגמאות וגם נדבר על הכל, אבל אתה כל הזמן חי באיזושהי רדיפה, זה כי אתה מזהה שהדבר הזה יכול להתרחש אצלך בפנים, ושיש רגש שהוא יבעיר אצלך בפנים, אחרת בכלל לא היית חושב על זה. למה אתה לא חושב לנשום משהו אחר? כי חמצן זה הדבר היחיד שקיים מבחינתי. אבל למה כשאתה רואה שמישהו אחר מצליח באיזשהו משהו, פתאום יש את זה? פתאום, למה אני לא מצליח עם בחורות? מי אמר שאתה לא מצליח? רגע, מי אמר שאתה לא מצליח? רגע, הזוגיות שלו לא טובה. מי אמר שהיא לא טובה? מי אמר? יש קול בראש שיש לו אמונה איך זוגיות טובה צריכה להיראות, ואתה לא הולך על זה. למה? זה הפער. זה הפער. עכשיו העולם, זה למה הוא שיקוף שלך. אוקיי? המוח שלנו מתחלק בעצם למודע ולתת מודע. זה מה שיוצר את כל הלוח אם הזה של התפקוד שלנו. נקרא לזה ככה. אתה לא יכול לחוות גם את המודע, גם את התת מודע ביחד. זה כמו להגיד בעצם שהמתכנת, אוקיי? הוא יצליח לחוות חוויה אמיתית, כאילו המשחק מחשב שהוא מתכנת הוא אמיתי. וזה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? כי הוא רואה שזה לא אמיתי, הוא נמצא מבחוץ. אתה חווה פה חוויה אמיתית, אבל מצד שני אתה גם יוצר את המציאות שלך, שזה המון דברים שאנחנו שומעים, איך יוצר אותם מבפנים, ואז יוצאת תוצאה שהעולם הוא מראה שלך. זה בצורה הכי פשוטה שיש. עכשיו איך זה קורה? בצורה מודעת ותת מודעת. על זה המוח שלנו משחק. ברמה הכי פשוטה, תת מודע זה רגשי, מודע זה לוגי. זה ככה מכוון, מאוד מאוד חייתי כזה. עכשיו, ברגע שיש משהו שאני לא רוצה בצורה מודעת, אבל רוצה בצורה תת מודעת, הוא מתבטא בחיים שלי לצורך העניין, ואז אני אומר, לא, למה זה ככה, זה לא מתאים לי, זה לא זה. אבל זה השיקוף בעצם, כי אתה ממשיך למשוך לעצמך את החוויה הזאת. אתה לא יכול לחוות משהו שלא קיים. כמו שהעליתי בתוכך עכשיו את השאלה, למה אתה לא נושם משהו אחר? גם בן אדם שנושם נורא, לא יכל לחשוב משהו. יש משהו אחר לנשום? הוא בכלל לא העלה את זה בדעתו. אוקיי? ולכן כל העניין הזה זה משחק בין המודע לתת מודע, בין מה שאתה חווה כאמיתי, לבין זה שאתה מבין שתכלס הוא קיים רק אצלך, או לחלופין, המציאות בחוץ משקפת לך שהוא חסר אצלך. אוקיי? עכשיו, כשאני עברתי לחול, אחד מהדברים זה שהקונספט הזה שהעולם הוא מראה, אני גם מדבר המון לכל מי שאצלי בקהילה וכל מי שאצלי בליווי, כל הזמן עם עצמי. כל מה שאני מעביר זה דברים שאני חי אותם, אני חי את זה, אני נושם את זה, אני אוהב את זה, אני מקבל את זה, אני עם זה בסערה, אני עם זה בגבהים, אני בוכה את זה, אני חזק עם זה, אני באומץ עם זה, אני בפחד עם זה, אוקיי? כל הדברים האלה שאני גם מעביר שלא רק שאתה כאדם, העולם הזה הוא שיקוף שלך, אלא גם כגבר האישה היא שיקוף שלך, זה דברים שאני חוויתי פה בתאילנד לרמה הכי קיצונית שיש כשעברתי לפה. החלום הרטוב הזה של לעבור לתאילנד הוא מדהים, הוא מדהים, כשאתה מדהים. כשאני החלטתי שאני מדהים, בא לי פה איזה חודש של כפה, כשאני החלטתי שאני מדהים,
שם הכל עשה סוויץ'. כי עדיין היה את היובל הקטן הזה, שזה בסדר לגמרי. זה בסדר לגמרי, בכל אחד מאיתנו יש את זה. החלק הרגשי, הילד הפנימי שצריך לתת לו ביטוי, והוא גם יוצר את זה. הוא מחבר אותנו לרגש. ורגש זה emotion. emotion זה energy in motion. אנרגיה בתזוזה. העולם הזה הוא אנרגיה. אנחנו גם נדון על זה אחר כך יותר לעומק כמובן. אבל בסוף ממש ממש הרגשתי איך אני מקבל שיקופים כל כך חזקים לדברים שחסרים לי. לדברים שאין לי, לדברים שחשבתי אולי בצורה אפילו תת מודעת, שתאילנד תפתור והיא לא פתרה. אוקיי? אז לאו דווקא בדברים עכשיו של בחורות וזה, ודברים שאני מלמד, אפילו דברים יותר עמוקים. חשבתי שסיימתי לגמרי, חשבתי שהייתי מצוין פה, פתאום אני קולט אני צריך יותר דיוק במערכת יחסים עם ההורים, באיך שאני מתקשר עם חברים, באיך שאני מציב את עצמי אל מול הסביבה שלי, אני רוצה שיכבדו אותי בצורה יותר טובה, איך אני מדבר, איך אני מציב, זה לא שאני לא יודע, אבל זה השיקופים מסוימים, שפתאום כשאתה משנה סביבה ובצורה תת מודעת אתה בונה על זה, וזה קורה לכולם, וזה בסדר לגמרי, אתה מקבל את זה ואתה מקבל שיקוף לזה, ואז מגיעה השאלה, האם התוצאות מגדירות אותך, או שהזהות שלך מגדירה אותך? ואז יש פה תשובה מאוד פשוטה, אם התוצאות מגדירות אותך סימן שלא היית ראוי להן מלכתחילה, כי אתה מחפש אישור חיצוני, ואם אתה מחפש אישור חיצוני אתה לא יכול ליצור מציאות, אתה חייב אישור פנימי בשביל ליצור את המציאות. אם אני מבקש אישור לראות אם הבחורה בכלל מעוניינת בי, בחיים לא תהיה מעוניינת. ברמה הכי פשוטה. גם אם אנחנו לא מבינים את העומק, אנחנו מבינים שזה תמיד ככה. למה? כי בשביל ליצור חייבים לחדור. גבר בסקס חייב לחדור בשביל ליצור חיים. יש הרבה אלמנטים של חדירה, אוקיי? ולאו דווקא בסקס, אלא ברמה של מה זה לחדור. אתה יכול לחדור בן אדם בפריים, אתה יכול להוביל אותו ברמה של חדירה, יש חדירת מחבלים, יש חדירה וכו' וכו'. ואתה חייב ליצור משהו, ובשביל ליצור אתה חייב לחדור. ובשביל ליצור, לחדור זה חייב להתחיל מבפנים בלי אישור חיצוני. אתה לא יכול להגדיר משהו חדירה אם הוא קבל אישור חיצוני. מה אתה אומר שזה מחבל להתקשר? מה אומר? כן, 8 אני מגיע. כן. זה לא חדירת מחבלים, זה פגישה. זה פגישה. חדירה זה בלי אישור חיצוני. זה לא אומר שזה רע, זה לא אומר שזה אגרסיבי, זה לא אומר שזה לא מתחשב, חס וחלילה. יש לזה צדדים לא בריאים ויש לזה צדדים בריאים. פשוט זה הנקודה שאתה לוקח החלטה מסמכות פנימית, מחיבור אמיתי, למי שאתה כגבר, וכמו שאמרנו, לאיך שהעולם משקף אותך, אוקיי? אבל זה לא סתם העולם משקף אותך, כי זה בעצם ההבנה שאתה כישות, כבן אדם, אתה לא רק חיה. אתה לא רק חיה, העובדה שחתול לא יכול להקשיב לפודקאסט הזה. חתול שומע, הוא לא מקשיב. חתול מסתכל, הוא לא רואה. אוקיי, יש הבדל בין חי לחי מדבר, בתורה מדברים על זה הרבה, בכל התורות מדברים על זה המון. אתה כישות, אתה ישות רב-ממדית, אני כישות, אנחנו ישויות רב-ממדיות. מה זה אומר? שיש ממד פיזי, ממד רגשי, וממד אנרגטי. ממד פיזי, זה הנה כל מה שאני רואה, כל מה שאני חווה, כל מה שנפרד ממני. ממד רגשי זה העניין הזה של הרגש. ובכלל כל העניין שאנחנו יכולים לתפוס רגש, כי חתול גם מרגיש, אבל הוא לא יכול לבוא ולהצביר לך את זה, ולדבר איתך על זה. סבבה. ויש את, אז זה הרגש, ויש פה דגש חשיבות מאוד גדולה לרגש, יש המון עניין היום, אתה יודע, ברשתות החברתיות לדכא את הרגש כגבר, לא להיות ככה, לא זה, להפך. הרגש שלך הוא יוצר מציאות. הרגש, הממד הרגשי זה זה שמחוות בין הממד האנרגטי, התודעתי, המנטלי, הרוחני, לממד הפיזי. זה הפנימיות יוצרת את החיצוניות, על ידי מה? רגש. רגש, כי רגש זה אנרגיה שמקבלת ביטוי בעולם הזה. זה אשכרה הדבר הזה. זה אשכרה, זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים להגיד שהוא אמיתי. אף אחד לא יכול להגיד שמה שאתה רואה פה זה אמיתי, אף אחד לא יכול להגיד שאתה אמיתי, נכון? אתה תבוא למישהו ותגיד, אתה מרגיש? הוא יגיד לך כן. כי זה שאתה מרגיש אומר שאתה חי. אבל חתול גם מרגיש, אבל הוא לא יכול לבוא ולהגיד את זה. זה בדיוק ההבדל בין ישויות רב-ממדיות ללא רב-ממדיות. היכולת גם לתפוס את זה, עצם שאנחנו מדברים על זה ומבינים את זה, זה הרב-ממדיות, זה ממד אנרגטי. לתפוס משהו כזה, זה לא פיזי, מה שאני ואתה מדברים פה זה נמצא פה? יכול להיות ברמה שאנחנו לא רואים, אבל זה לא פיזית נמצא פה, נכון? איך אתה עדיין מצליח להבין על מה אני מדבר, גם אם זה לא יושב עד הסוף. ומולי מישהו מקשיב לנו עכשיו ואומר, כן, זה מדגדג לי. איך? כי יש את החיבור הזה, כי הדבר הזה ממשיך לקרות בתוכך, בין אם אתה רוצה ובין אם לא. אנחנו פשוט מהירים את זה עכשיו, וברגע שממש שמתי לב לזה, לאיך כאילו הדברים האלה בחול משתקפים,
ודברים שהיו בארץ שחשבתי אולי פתרו כשיבואו לחול, בצורה תת מודעת אפילו לא שמתי לב אליהם, טיטטי אותם מתחת לשולחן, אוקיי? פתאום אתה קולט איך זה עולה, איך זה עולה. וזה נותן לך את ההזדמנות הזאת לעשות את זה. אם אתה מקבל משבר זהות, כי התוצאות מגדירות אותך, אתה תקרוס, וזה כללה, ואז אתה יכול להיות משוגע וזה, אבל אם אתה מקבל ואתה מתמסר, ואתה מבין גם איך אתה בנוי, שאתה לא רק הפיזיות הזאת, לא רק בממד הפיזי, לא רק זה, נותן חשיבות לרגש שלך, למי שאתה, כגבר, כאדם, להבין שמה שאתה מקבל עכשיו זה התנהלות של מי שהיית עד עכשיו, אז להיות בקבלה גם, הכל בסדר, אחי. פה מתחיל הצעד הראשון לשינוי, וברגע שעשיתי את זה גם, זה כל הזמן שינוי זה מהות החיים, ונכנסתי למודעות הזאת, שם כבר אין מערכת יחסים של אני אל מול הדבר הזה. כי בעצם כל העולם הזה, כמו שדיברנו בפודקאסט הקודם, הוא מערכת יחסים. ביני לבין הבקבוק מים הזה כשאני מסתכל עליו, ביני לבינך כשאנחנו מדברים, ביני לבינך ברמה הרגשית, אחי הפודקאסט אחר כך אתה תחשוב עליו ואני אחשוב עליו. מבין מה אני אומר? עכשיו ברמה הרגשית, זה איך אני תופס את הדבר הזה. עכשיו אם עד עכשיו בחודש הזה שלצורך העניין הייתי נורא בבלבולים ואולי נורא התפרקויות, וגם זה חוויה שבאתי לחוות, אני פה בפתחון לב עושה את זה אחי. כן? אני באתי לחוות את המעבר הזה לחול, וזה צעד מבחינתי של התפתחות גם, כן? למרות שגרתי לבד מלא, ואני כבר מלא זמן עם עצמי גר, כאילו, הכל על עצמי, משלם על עצמי, זה משהו שאתה יודע, אתה פתאום מתמודד יותר, לרמות יותר עמוקות, זה תמיד נותן לך התמודדויות מול עצמך. זה גם אחד מהטאקלים של הרבה אנשים, הם מפחדים לבוא לשים את הדברים על השולחן, כי למה? כי מלכתחילה יש להם אמונה שהתוצאות מגדירות אותם, משחררת, זה לגמרי, זה הזהות, אחי. זה בדיוק הניקיון, כשאתה רואה לכלוך, זה ההזדמנות שלך לנקות אותו, לא לטטות אותו מתחת לשולחן. הוא עדיין נשאר בבית. הוא עדיין נשאר בבית. אז הרגש שלך הוא אינדיקציה, התוצאות שלך בחיים הם אינדיקציה, לא שתהיה בשיפוטיות, לא שתהיה בכעס. אלה מנגנונים, וזה בסדר אם הם עולים. אבל שתדע להתנהל עם זה באמת, ולהביא את המקום שלך למקום אמיתי, כי המודעות היא זו שמובילה את זה באמת. היא זאת שנותנת ולידציה באמת. עכשיו, ברגע שבאמת הדברים האלה עלו לי, וכל הזמן הייתי ממש תפוס לדפוסים האלה, זאת אומרת שפתאום הייתי קם בבוקר ומאוד הייתי מבולבל ולא הייתי זה, ופתאום יש לי הרבה דברים לנהל, ותשלומים לדירה, ופה, ואני צריך עכשיו לדאוג לאופנוע, ואני צריך עכשיו לדאוג לזה, ורגע אני רוצה גם להתחיל עם בחורות, רגע הבחורות זה חלק מהעסק שלי, ועניינים, וכולי, וזה, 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 ואיפה, ונורא נשאבתי לזה. וזה המערכת יחסים ביני לבין כל הדברים האלה, ברמה הרגשית, ברמה האנרגטית, שזה יושב לי בראש נגיד, וחשוב לי לעשות הבהרה. זה שאני אומר רמה אנרגטית, זה לא אומר שמשהו שיושב לך בראש זה רמה אנרגטית. זה ביטוי של זה, זה ביטוי של זה. ממדים זה לא משהו, זה פשוט זה, תחיו את זה, תרטטו את מה שאני מדבר, תבינו את זה, זה להתחיל להתחבר לרמות יותר גבוהות של מי שאתם, זה פיתוח מודעות. כן? וברגע שבעצם התחלתי להסתכל על הדברים האלה, פתאום עצרתי, לא הזדהיתי בעצם. לא הזדהיתי, ולא ממקום של לא נותן ולידציה שמטאטא, להפך, אולי באיזשהו שלב גם נתתי לרגש, והיה לי איזשהם לילות פה שלא ידעתי מה לעשות, ואולי אפילו קצת בכיתי והרגשתי מתוסכל, וזה הכל טוב, זה קורה לכולם, אוקיי? וגם מי שלא קורה לו, יש לו זרעים של הדברים האלה, שהוא רוצה לתת להם ביטוי בצורה מסוימת. זה לא הדגש על הבכי או על התסכול או על השמחה, זה על הביטוי. ולהפסיק לחיות בעולם של כלא, של זה שאתה חושב שאתה צריך להיות גבר, אז זה אומר שאני לא נותן למשהו להתבטא. לא, להפך, אני יכול לתת להכל להתבטא ועדיין להשיג את כל מה שאני חולם עליו כגבר. הכל. ברמות הכי גבוהות, ברמות הכי עמוקות, וברמות הכי גשמיות, הכי חייתיות, הכי פרועות. וזה לא בושה להגיד את זה. צריך להגיד את זה ביחד פשוט. וכשאני הצלחתי לעשות את העצירה הזאת על ידי פריקה, על ידי הובלה נכונה של עצמי, גם בצורה מודעת וגם בצורה לא מודעת. כן? ממש ממש הצלחתי להפריד את המערכת יחסים ביני לבין הדברים האלה, וההזדהות איתם, וצפיתי בזה מהצד. ואז כשאתה צופה בזה מהצד, אין מערכת יחסים של 3 בעולם הזה, אין כזה דבר, אין זכרי נקבי וזה, אין כזה דבר, יש זכרי נקבי והילד שלהם זה התוצאה. אבא, אמא והילד שלהם זה התוצאה. אוקיי? זרע והאדמה והפרח, פשוט. אין עוד. זה עובד ככה עם הכל. אימונים, תזונה, גדל. הכל, זה עובד ככה עם הכל. ממש ממש עם הכל. ולכן ברגע שזה היה ככה וצפיתי בהם מהצד, כי אני לא הגוף הפיזי הזה, אני הנהג. זה מישהו ששמעתי אותו אומר את האמת באינסטגרם רילס ומאוד התחברתי. אני הנהג.
אני המודעות שצופה בהכל, ובשביל לנהוג ברכב אני צריך באמת להרגיש כאילו הרכב הוא אני. מכירים את זה שנהג מרוצים, הוא מרגיש כאילו הרכב זהו. אבל אחי, אתה גם צריך לזכור שאתה לא הרכב. כי אחרת, מה קורה? לא יקרה. ולכן המערכת יחסים היא תמיד בין שני דברים. אם הוא במערכת יחסים של אני נפרד מהרכב, הוא לא יוכל לנהוג ממש טוב כאילו הוא הרכב. אבל אם הוא ממש כאילו הוא הרכב, הוא במערכת יחסים שהוא אחד עם הרכב, הוא אל מול הכביש. הוא לא יכול להיות באמת במודעות לעצמו. וכשאתה עושה את הסוויץ' הזה, כשהצלחתי לעשות את הסוויץ' הזה על ידי עבודה נכונה, על ידי התפתחות, ממש ממש ככה, התמסרות, גילוי עם עצמי, פריקת טראומות, עבודה עם אנרגיה, נתתי לעצמי מקום, אוקיי? בנוסף לכל הדברים הזכריים, ההישגיים, ההתקדמותיים שאנחנו תמיד מדברים עליהם, חשוב לי גם להגיד את זה. פתאום היה מערכת יחסים, שאין כזה דבר מערכת יחסים של 3, המערכת יחסים בין המודעות שצופה בהכל, לבין המקרה הזה שמתרחש, ופתאום הצלחתי להבין, בוא'נה. חשבתי שהקשר יהיה יותר טוב, כי יהיה לי יותר זמן, אבל לא היה לי יותר זמן כי החלטתי שאין לי זמן. לא היה לי יותר זמן כי כל פעם שרציתי להתקשר לאמא שלי, אמרתי, וואלה, אני אעשה את זה בערב, ובאמת עשיתי את זה בערב. אבל פתאום השיחה לא הייתה הכי טובה שיש. פתאום אני שואל את עצמי, בוא'נה, למה באמת אין לי כוח יותר מדי? בוא'נה, למה אני... והדברים התחילו להתחבר. שאחד נתתי מקום לרגש כן באמת לצאת, אוקיי? וחוויתי. ואחרי שחוויתי גם נתתי זה לעצמי. לא להזדהות עם זה, ואז זה נתן לי לשפוט את זה בצורה אמיתית, לא שפיטה של נו. להבין. עומק. לא להיות באגו בסיפור, לא, אם אני אגיד על עצמי ככה, אוי ואבוי מה זה אומר לי. אוי ואבוי אם אני אגיד בסיפור שאמא שלי ככה וככה, מה זה אומר עליי? אבל איך הם יבינו? איך אנשים יקבלו השראה, איך אנשים יקבלו שיקוף אמיתי באמת למה שקורה. וזה בדיוק העניין, ושם ההתמסרות. ברגע שאתה מתמסר, when you truly, וזה משפט שרשמתי לעצמי פה על החלון, אתמול, when you truly, וזה מתחבר לזה, when you truly trying to be, the universe will never let you down when you truly trying to be the best version of yourself. עכשיו, זה משפט יפה, ואפשר אולי לשמוע אותו גם באינסטגרם רילס, ולהגיד, משפט יפה, קלישאתי, אולי אם הוא ערוך טוב גם, ויש כזה מלא בירולס, אז הוא עושה כזה קצת רטטים בגוף, נחמד. אבל הנקודה היא להבין, שאתה כל פעם יכול לשמוע את הקול, של האני הגבוה שלך, אומר לך, מה נכון יותר. ואתה לא צריך להקשיב לו ב100%, הכל בסדר, זה העניין של הפער פה במציאות, גם של הכיף, של ההנאה, של השמחה, של העצב. אבל יש לך את ההכוונה הזאת, ולדעת לעבוד עם זה, לדעת לתת לזה מקום, ולהתמסר לזה, גם אם זה בניגוד לתבניות, גם אם זה בניגוד למה שאתה חושב, זה מה שמוביל אותך לצמיחה אמיתית. זה מה שמוביל אותך להיות במודעות, בדיטאצ'מנט, בניתוק רגשי, לא ממקום חולה, ממקום בריא שהוא יציב עכשיו, שהוא בוחן את הדברים, אחרי שהוא כנראה נתן מקום אם צריך גם. אז יכול לעבוד על זה, עם זה. יכול לבוא לראות איך רוחניות, כמו שאני תמיד אומר, ואחד המנטורים שלי שאני מאוד מאוד אוהב, אומר, רוחניות בלי היכולת לשנות מציאות, זה סתם שטות. כי זה נכון. זה לא כאילו בוא נהיה בהישגיות, בוא נהיה... לא. לפעמים לשנות מציאות זה להיות בסטנדינג סטיל. לפעמים זה לא לעשות משהו. כן? זה לאו דווקא העולם הגשמי הזה, הכוונה שאם אנחנו לא מצליחים לכבד, מה עשינו פה? כי אנחנו לא רק רוחניים, ואנחנו לא רק פיזיים. אנחנו שילוב. אם לא נדע לעבוד עם זה, נאבד את עצמנו. נאבד את עצמנו, וזה גם מה שאמרתי, לדעת לעבוד בממד האנרגטי, בממד הרגשי ובממד הפיזי. זה גם מן הסתם מתחבר לכל המולטי, לכל האנרגיות, לכל התדרים, לכל היצירת מציאות. מן הסתם קשור לזה, כי זה פשוט מסכם את כל החיים שלנו. ואני יכול להגיד לך שכשאני חוויתי את זה בתאילנד, זה היה כל כך עוצמתי מבחינתי, כי תחשוב שכבר יש לי את הקהילה שלי, שיש שם עשרות שעות כבר על התכנים האלה ועל הדברים האלה, ועל כל עוד הדברים שנדבר פה בהמשך, ואתה מקבל עוד זוויות לזה, ועוד דוגמאות לזה, וזה מצריך ממך עוד פעם להתמסר, ועוד פעם להגיד אני יודע במה מדובר, אבל אני צריך עוד להתמסר, ולהגיד אני לא יודע כלום, ואני הולך על זה עד הסוף. וזה מגלה את זה כל פעם מחדש, כי השקר בונה לאמת כלי להתגלות, וזה כל פעם, זה גילוף אינסופי. אם אתה לא עושה את זה, אתה מפסיק לחיות. זה הכל, כי אתה פשוט נמצא רק בממד אחד, או רק אנרגטי או רק רגשי, או רק בפיזי, והרגשי מחבר ביניהם. לכן אני תמיד אומר, הכי קל להיות נזיר על הר. הכי קל. חודש, חודשיים, בסוף זהו, תשוכח מכולם, אתה זה, גמר. תחיה. תחיה. וזה הביא אותי לאחת התובנות שכאילו, אני עושה את העבודה,
ואני צריך לצאת ולחיות ולראות את העבודה הזאת גם מתבטאת בחוץ. התאפסתי על עצמי, היה לי את החודש הזה שקלטתי כל כך הרבה שיקופים כמו שאמרתי לעצמי, וזה הביא אותי גם לשלב שבונה, לפעמים אני יושב בבית ואני אומר בונה, מה לא טוב, מה לא זה? לפעמים צריך לצאת, לחוות, לאפשר, לזוז. זה מאוד מתחבר לכל הקטע הזה של לחיות בחופש, אחי. עכשיו, אני חי את זה, אני משדר את זה, זה המשקפיים, זה הכל, אבל זה כל פעם נותן לך ביטויים חדשים לזה, למה? כי הסביבה רק משקפת לך דברים שקיימים כבר בתוכך, שלא נתת להם מקום, שאמרת, זה לכלוך מתחת לשולחן, אבל כשאתה מגלה את האזור החדש הזה בבית שלך, שלא ניקית אותו עדיין, שזה בעצם לגלות את עצמי בתאילנד, אני חווה את עצמי בשגרה חדשה, עם אנשים חדשים, עם התנהלות חדשה, עם מנטליות חדשה, עם חוויה חדשה, עם אני חדש, זה מעלה את זה. וזה שם לי את האפשרות הזאת, וזה אחד מהדברים שחוויתי בצורה קיצונית, ואני מקבל את זה עכשיו, אני מאדיר את זה, זה הצינור שלי, זה השפע שלי, אני משווק את זה, אני משתמש בזה להעצים, לתת את הדוגמאות, כמו שאתה רואה עכשיו, ללמוד מזה בעצמי וללמד, וכשאני מלמד ללמוד, וזה המתנה שלי, אבל זה מדהים איך כאילו יכלתי פשוט להתעלם מזה, וזה פשוט השיקוף שלי, וזה אחד מהדברים שחד משמעית התמודדתי איתם, כי מעבר לחול, אתה יודע, זה מעבר לחול ואיזה כיף, אבל כולם אומרים את זה, כי מה? כי אני אגיע לחול, אתה יודע, הבחורות, אחי, אתה יודע, הכי כיף, אחי, הבחורות שם הן יותר זורמות, הן יותר זה. לא, אתה יודע, אני אגיע לחול, אחי, אתה יודע, לא צריך לבזבז כסף, הכל זול, הכל זה, לא, אתה יודע, ככה. לא, אני אגיע לחול, אני אתאמן, אני זה. זה בולשיט. זה בולשיט. זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. אחד, השגת כבר מטרות שאמרת שיעשו אותך מאושר. ושום דבר לא השתנה. כל אחד יש לו את זה. 2, זה אמיתי. הרי אתה לא באמת רוצה שהמשהו הזה יהיה בחוץ, אתה רוצה להרגיש משהו. אתה רוצה להרגיש משהו. ואיך אני יודע את זה? אם עכשיו עושים עליך מתיחה שזכית בעלות במקרה מדליקים, וראית שפתאום חבר שלך זכה ב-80 מיליון, אבל זה מתיחה. אתה תאמין ואתה תרגיש. נכון. אתה תרגיש, ואם פתאום יגידו לך שזה מתיחה, אתה תתעצבן. למה? אחי, זה לא אמיתי. ראית את המיליון? לא, זה לא אמיתי, אבל זה לא אמיתי. למה אתה מתעצבן? למה אתה מתעצבן? למה אתה אז רוצה לטוס לחול? למה אתה רוצה להמשיך לחפש בחוץ? למה אתה חושב שאם אתה תמשיך לשים עוד כסף פה, אם אתה לא תגיע להבנה קודם כל עם עצמך איך זה שיקוף של זה, אחי? ותפתור את הדברים מהשורש, זה לא אומר לא לשים כסף, לא לשים זמן, לא לשים אנרגיה, זה אומר לא לברוח. להבין שזה מתחיל בפנים, מאיזשהו רגש, מאיזשהו חוסר. וברגע שזה שם, אחי, הכל משתנה, כי אתה מקבל את הדברים האלה כמתנה, כאינדיקציה, את הרגש שלך כמתנה לעבוד איתו, לרפא איתו, ליצור את המציאות איתו, במקום כמשהו שחוסם אותך, שאתה נלחם איתו, שאתה לא מצליח להשתלט עליו, שאתה מרגיש שאתה משחק דמות, שאתה עושה דברים שאתה בכלל לא רוצה בשביל להשיג את הדברים שאתה רוצה. איזה מין חיים אלה, אחי? גם אם אתה אלפא, גם אם אתה עובד לך עם בחורות, איזה מין חיים אלה, אחי? של כלא. ואני הייתי שם. אז בתאילנד זה נתן לי, גם בעבר, אתה יודע, עם כל העניין שלי עם הבחורות, וגם דיברנו על זה הרבה. אבל עוד פעם בתאילנד, זה נותן לך עוד פעם את ההזדמנות הזאת. האם אתה רואה את הדבר הזה ככללה, או כברכה? ויש רק דרך אחת לצאת מזה בחיים. אתה מבין מה אני אומר? וזה להתמסר לזה, אחי. ואני יכול להגיד לך שזה אחד מהדברים שהמעבר לתאילנד העלה בי, וזה שם את הכל בדגש, כל מה שחשבת, כל מה שאתה רואה, כל ההתנהלויות שלך, כל הדברים שמניעים אותך, כל הדברים שמשתקים אותך, כל הדברים שמחזקים אותך וכל הדברים שמורידים אותך, כל הסביבה שמעצימה אותך וכל הסביבה שמורידה אותך, הכל בבולד, בעוצמה חזקה יותר. גם מהסיבה ששינית הסביבה, וגם מהעניין שבאיזשהו אופן עדיין חשבת שיש איזשהו משהו בחוץ שיציל אותך. ואז המציאות עם המשפט מגיעה הכל מדויק, וזה לא שאתה זורק אחרי, לא עבד לי, הכל מדויק, הכל מדויק. אחי, זה כמו 1 ועוד 1 שווה 2, הכל מדויק במחשבה. הכל מדויק. אם עשית משהו וזה לא יצא התוצאה שרצית, זה כמשוואה לא נכונה. הכל מדויק. אז יש מקום לחוות, יש מקום להתעצבן, יש מקום לצעוק כמו ילד קטן, למה לא עובד לי ככה, למה לא עובד לי ככה, אבל אז לקחת אחריות פנימית. וזה גם קושר, אחי, לכל העניין הזה של קבלת החלטות. אוקיי? בסוף, כל מה שאני מעביר, אחי, זה היכולת לקבל החלטות. אוקיי? בסוף, אני לא מתעסק בשכנוע, אני לא מתעסק בדברים האלה.
זה היכולת לקחת החלטות כאדם, זה מה שמוביל לך לביטחון, אחרת אם אין לך ביטחון, זה בעצם, אין לך אפשרות לזוז. בן אדם שאין לו ביטחון, איך הוא נראה? הוא בכלא מסוים, גם פיזי, גם אנרגטי, נכון? יכולת לקבל החלטות בצורה חופשית ולחיות בחופש, זה מה שמביא לך. ולכן ברגע שאתה מתמסר לזה גם, וחי ככה, שם אתה באמת יכול להתייחס לדברים האלה כברכה. שם אתה באמת יכול לצאת מהכלא הזה, שאתה מבטא את עצמך, שאתה לא משחק דמות. אתה מבין מה אני אומר? אני חושב, אתה יודע, יש פה, אתה מעלה לי משהו תוך כדי שאתה אומר את זה, אתה מעלה לי המון, אני מנסה להיות ממוקד במה שדיברנו עכשיו, ויש משהו בהקשר של קבלת החלטות שיצא לי לחשוב את זה אתמול קצת יותר לעומק מבדרך כלל. באמת שאני לא יודע אם זה קשור לשיחה שלנו היום, או שזה שיקוף של מה שאנחנו מדברים עכשיו, אני לא בטוח, אבל הדבר שעלה לי בהקשר של הקבלת החלטות זה שאנחנו עושים מזה לפעמים קצת מעבר למה שזה אמור להיות. זאת אומרת, בוא ניקח אבטר של מישהו צעיר בן 20 שרוצה להגיע למה שאתה הגעת, להקים עסק, לעבור לתאילנד. זה התוצאה, ההישגיות, התוצאה, הדרך לשם, זה שיקוף של ההחלטות שהוא מקבל. שזה לא חדש לאף אחד, אני מניח שאני לא מחדש. מה העניין בהחלטות? אנחנו נוטים לחשוב עליהם קצת יותר מדי זמן, ואז אנחנו מפספסים את הרגע שאנחנו יכולים ליצור את השינוי. רוב הזמן. לגמרי. וזה לא כזה מספח, אחי. זה כמו, אתה יודע, מישהו שאל אותי בפודקאסט וגם בכללי בחיים, אני פוגש אנשים שואלים אותי, תגיד, מה עדיף, ללכת ללמוד תואר, או לעשות קורס, או לעשות את שתיהם ביחד? ומשהו נשמע לי מוזר, אחי. אם באופן טבעי אתה רוצה ללכת למשהו מסוים, אתה רוצה לפתוח עסק, אז באופן טבעי, לך להזדמנות החדשה, תשחרר מהתואר, תשחרר, אחי, תבין שזה לא שלך עכשיו, כי אתה אומר משהו אחד, אתה מזמן, אתה רוצה לזמן משהו. אם אתה לא פועל בהקשר הזה, בכיוון הזה, או שאתה פועל בחצי דרך לכיוון הזה, זה לא יעבוד, אחי. באופן טבעי, לא חד חידשתי כלום. משמעית, ורק כשאתה עובד ככה, אתה יכול לחשוב שזה לא יעבוד. כי מי יכול להגיד זה לא עבד לי? רגע, למה כשאתה מתחיל עם בחורה אתה לא שופט את עצמך ברמה של למה הסרטון היה כמו של ג'אוריוס? כי אתה לא ברפרנס, מבחינתך אתה לא ברפרנס הזה עדיין. אבל למה פתאום אתה אומר, למה לא אמרתי לה ככה? כי אתה יודע שאתה יכול. לכן באמת כמו שאתה אומר, אנשים באים אליך, אחי, לעשות ככה או ככה, זה לא משנה בכלל, זה לא הידע. זה המשוכנעות בידע. מה אתה מרגיש כשאתה בא לעשות את הדבר הזה? אם שניהם יעבדו באותה מידה, מה היית עושה? התשובה הזאת, הקול הזה, הוא גם הכי מפחיד אותך, עליו תלך. עכשיו בוא נדבר למה הוא מפחיד אותך, בוא טראומות, בוא נפרוק את זה, בוא נבין איזה כלים אתה צריך בשביל לעשות ולקבל החלטה. זה לא תמות. כי כמו שאתה אומר, הבעיה של רוב האנשים זה שהם חושבים שבשביל לקבל החלטות צריך זמן. היא ראתה אותי, אולי שתסתכל עליי עוד פעם. נכון, מצוין, מה אתה אומר שהיא גם תגיד לך שהיא רוצה הכי לשכב איתך, שהיא גם תגיד לך שהיא רוצה להקים איתך משפחה, שהיא גם תגיד לך שהיא רוצה ילד ממך, ככה היא בטוח גם תרצה ילד ממך. נכון, זה לא עובד ככה, זה לא עובד, לא קיים. לכן, ברגע שאתה מגיע, וקודם כל שם את הדברים על השולחן, אוקיי? ולא מחפש את זה בחוץ. לא מתחשב בזמן, מתחשב במה שמוביל באמת לקבלת החלטות טובה. שזה ידע נכון, שמוביל אותך לוודאות. איזה ודאות? שהעולם הוא שיקוף שלך. ולכן זה לופ, כי אתה גם חי פה. העולם הוא שיקוף של מה שאתה עושה, ואם עשית משהו שונה על בסיס ידע ושינוי זהות, אתה בעצם עכשיו תקבל תוצאה אחרת. אבל אתה צריך להמשיך לשמור על זה. ואז זה פשוט ספירלה, ואז יהיה לך חוויה רגשית חדשה ממש במציאות של בונה עובד לי. בונה, לא כזה קשה לדבר עם בחורה ולפלרטט איתה כשאני יודע לעשות את זה נכון. כשמלמדים אותי איך לעשות את זה, ואני לא צריך לברוח מעצמי, כאילו אני מעונן סדרתי, או לא יודע מה, או להרגיש רע עם עצמי, שאני מחמיא לה, כי אני פיזית לא יודע איך לעשות את זה. אבל השיקוף הוא העניין שאתה תקוע. זה השיקוף, לצורך העניין, אני רוצה שאנשים יבינו, יש מלא שיקופים, גם זה שיקוף. גם הדרך היא שיקוף בעצם של הצעדים שעשית עד עכשיו, אבל ברמה יותר עמוקה. השיקוף של הבייסליין זה, השיקוף נגיד אצלך, זה אתה חשוב לך הפודקאסט, ואתה רוצה שהוא יצא ברמה הכי טובה שיש, אז אתה חייב להבין איך הדבר הזה משתקף אצלך. זה השיקוף. זה הבייסליין, אתה השורש הראשון שעלה, אני רוצה שהפודקאסט הזה יהיה כמה שיותר טוב, שאנשים יבינו כמה שיותר, אני חייב עכשיו להגיד את זה.
ואז משם הסברת לי איך השיקוף הזה בחיים שלהם, וזה וזה, שזה גם נכון. אבל לצורך העניין, השיקוף הממש רגשי הרגעי הזה, זה. מבין מה אני אומר? ונגיד השיקוף אצלי כרגע שאני מדבר בככה בנחרצות, זה כי יש פה מסר שאני מאוד רוצה להעביר, ואני לצורך העניין לא רוצה להרגיש שאני מפספס אותו. זה השיקוף הרגשי, והיכולת לעשות detach, ואת זה לראות, זה יקדם אתכם קדימה. כי עד שאתם לא תראו את זה, אתם לא תוכלו לראות שאתם בלחץ בשיחה מסוימת, אתם לא תוכלו לראות שאתם לא מסוגלים לקבל החלטות במעמד מסוים, אתם לא תוכלו לראות שאתם מפחדים אשכרה לשבור את הזהות הקודמת שלכם, כי אתם מפחדים אשכרה שזה ייקח מכם תוצאות, אבל אתם לא מבינים שזה בדיוק הפוך. עד שלא תעשו את זה, את הדיטאצ'מנט הזה, בדיוק במקום שזה נראה מפחיד, בדיוק במעבר, זה השיקוף. השיקוף הוא תמיד במעבר, כי השיקוף קורה רק כשאתה מתמסר לחוויה. מבין מה אני אומר? השיקוף קורה רק כשאתה באמת חווה את העולם, ולא חושב שהוא נפרד ממך. אז השיקוף שהם חווים זה שיש להם חוסר ידע בשביל לקחת החלטה. מי הם? מה הם? מה הם צריכים? לא, אמרו לי שצריך כסף בשביל זה, אז זה כסף זה טוב, זה הכסף. אז שאני אומר לו, לא, מי אמר שזה כסף טוב? הוא לא מסוגל לשמוע את זה. מי אמר שהתואר הוא כסף טוב? הוא לא מסוגל לשמוע את זה. ואז הוא לא מסוגל לשמוע את זה בבייסליין שלו בכלל, אז אין לו אפשרות להבין איך הוא יכול להכניס יותר כסף מהצד השני, אז תמיד יהיה לו התעקעות בזה. ולכן הוא צריך להבין שרוב האנשים, כמו שאתה אומר, הבעיה שלהם זה שהם חושבים שזמן הוא הגורם. אני צריך לקחת החלטה חשובה? סבבה, אני אשאל על זה. טעות. מבין מה אני אומר? שרוב האנשים כאילו, כן, אני טוב, נחשוב. זה טעות. אני חושב שנקודה חשובה בתוך מה שאתה אומר עכשיו, זה דווקא השיקוף, בדיוק בהמשך למה שאמרת, ממש עכשיו, זה ההמשך של השיקוף שכשאתה רוצה לקבל החלטה, כשאנחנו רוצים לקבל החלטה, עד כמה אנחנו מונעים, ואנחנו מונעים, רובנו, עד כמה אנחנו מונעים מה-10, 20, 30% של ההחלטה של הצד השני החיצוני לנו שזה לא אנחנו. זאת אומרת, אם אני עכשיו מצפה, סתם דוגמה, כן, זה לא קרה, זה דוגמה שעלתה לי תוך כדי, אם אני מצפה מהבדוק שלי שתלך ללמוד משהו מסוים, והיא לא הולכת, זה לא הציפייה שלי, זה לא שלי הדבר הזה, אין לי שליטה בעניין הזה, אני צריך לנתק את זה, זה משהו נפרד. אבל אם אני רוצה לקבל החלטה על עצמי, והיא אומרת לי משהו אחר, נגיד אני רוצה לקחת ליווי אצל ג'אורוס, סתם דוגמה, ללכת לכספת ללמוד, מישהו, הבדוק שלי, חברים, ליווי זה לא כל אחד, זה צריך לעבור התאמה מאוד ברורה. לצורך העניין ניקח את זה, לצורך הרגע, והיא אומרת לי אל תלך, אל תעשה את זה, זה לא בשבילך, אתה לא מתאים לזה. אוטומטית, אם אני במנטליות שלי לא בשיקוף עם עצמי שהוא הנכון לי, אני אתחיל להקטין את עצמי, אני אתחיל להקטין את התוצאה של מה שאני יכול להשיג אם אני בא אליך. אבל הדרך בין הרגע שאני בכלל ניגש לזה עד הרגע שאני לומד את מה שלך יש ללמד אותי, זה לא שמיים וארץ. זה עניין של שיחת פלאפון, זה עניין של אתה סבבה עם זה שאני מגיע אליך, אני לא צריך שההחלטה תהיה מוכרעת, אחי. זה לא מסע ומתן נכון, זה עניין של התמסרות, בדיוק, זה עניין של אתה מתמסר למה שאתה לא יודע שאתה לא יודע. כי מה שגרם לדבר, ברמה הכי פשוטה כמו שאמרנו, העולם שיש לך עכשיו זה התוצאה שלך בחוץ. אם זה הכי מפחיד אותך, מה זה אומר? שהמוח החייתי שלך אומר, אני מפחד עכשיו, זה שונה לי. מצוין! Breaking the pattern, awakening the master, שבור את הדפוס, תאיר את המאסטר. הכוח היוצר זה האור, האינסוף. ככה גם קוראים לזה בקבלה, האינסוף זה ההפך מהסוף. תבניות זה סוף, זה סופיות. קופסה יש לה ממש סוף. אינסוף זה לשבור את התבנית. שבור את זה, משהו מפחיד אותך, תבין רגע לוגית איך זה מתחבר לך. יש את הפחד, יש את הרגש מצויה, תן לו מקום. אבל אל תטטה אותו מתחת לשולחן, אמא. זה ככה. כי זה שעכשיו באמת כמו שאתה אומר, הבת זוג מגיעה ואומרת את זה, זה לא סימן מבחינתך לרדת מזה. אם אתה עכשיו מפחד זה שיקוף לזה שאתה לא בטוח שזה יעבוד. למה אם אתה עכשיו היית יודע שהליווי אצלי מביא לך עכשיו 100,000 שקל ואתה צריך לשים 50,000 שקל, אוקיי? או נגיד 12,000 שקל, יש לי איזשהו ליווי פרימיום שאני לוקח ללקוחות מאוד מאוד ספציפיים. ואתה יודע שהוא מביא לך עכשיו 100,000 שקל, למרות שאני לא, זה לא ROI, כן? אבל אתה יודע שהוא נותן לך ROI של 100,000 שקל, נכון? גם אם היא אומרת לך עכשיו, לא. או לחלופין, עזוב אותי. המדינה, אחי. המדינה עכשיו מגיעה אליך ועושה לך, בוא תשים לי 50,000 שקל ואני מביא לך 100,000 שקל. ברור שאני הולך על זה, מה אכפת לי מי אומר לי לא? מה אכפת לי? זה המדינה אומרת, זה גוף, נכון? אם עכשיו אני מגיע ואומר לבת זוג שלי, זה אומר שאני לא חזק בעמדה שלי כמו החוזק בעמדה שהמדינה יכולה לתת לי. זה מתנה, כי זה אינדיקציה לחורים שחסרים אצלי.
זה לא הסוף. זה השיקוף. מהשיקוף אפשר לעשות עבודה. אפשר לאבד את השיקוף שאני אומר, זה שיקוף לזה שאני לא איפה שאני לא רוצה להיות, כי אני צריך יותר לעשות את זה. אחי, זה אמור להיות חלק כמו חמאה. הרי אם היית יודע בוודאות שזה משתלם, אם היית יודע בוודאות שזה מה שאתה צריך, היית עושה זה ככה, נכון? לכן העניין של הקבלת החלטות, זה הפחד להתמודד עם הרצון שלהם לשינוי, ועם מה שזה יכול להביא להם. לכן אם עכשיו הבת זוג מעלה איזה שהם דברים ואיזה שהם זה, אני אשאל אותה, וואלה, למה את חושבת את זה? כי אני יודע בוודאות שזה לא ככה. בוא נראה אם היא תצליח לשכנע אותי בכלל. כמו שופט שקבע אותך 25 שנה, בוא תשכנע אותי, למה לא? אין לי בעיה, כי אני כבר קבעתי. אין לי בעיה שתשכנע אותי. די קבוע. כנראה כל מה שתגיד לא ישנה. אבל אין לי בעיה. אנחנו מדברים, אנחנו זה, והכל בסדר. אם זה לא ככה, זה רק אינדיקציה. לחורים שחסרים אצלך, וזה מתנה לחזק את זה, כי בסוף גם שום דבר לא בחוץ. אז ברגע שקיבלת את זה כאינדיקציה, אתה יכול עכשיו לעבוד עם זה. רגע, היא הגיעה ואמרה, לא, אסור לך להתחיל עם זה. רגע, אם היא אמרה אסור, ופתאום זה הקפיץ לי את הלב, מה זה אומר? זה אומר שאני עושה את זה בשביל לרצות אותה, אולי. שאני חייב שהיא תחשוב שזה טוב גם. למה אני חייב שהיא תחשוב שזה טוב גם? למה? כי מה זה יגרום לי להרגיש? זה יגרום לי להרגיש שככה הזוגיות שלנו תהיה טובה. האם הזוגיות שלכם באמת תהיה טובה כשהיא תרגיש שזה ככה, או כשאתה תרגיש טוב קודם? כי אנחנו מבינים שהזוגיות היא שיקוף שלך. עכשיו, מעבר לזה, שהדבר הזה הוא שיקוף אליך. תחשוב שהיא יכולה להגיד את זה, כי במחזור המביא לא אמרה לך. סתם, לא יודע, קרא לה איזה משהו, היא רעבה. יכול להיות כל כך הרבה דברים, כאילו בין אנשים שהם גם קרובים אחד לשני, פתאום אתה אומר, אתה מרגיש בינך, טוב אחי, אני אדבר איתך. אחר כך אני חוזר לחבר, וואלה אח שלי, סליחה שניתקתי לך, הייתי באמצע משהו, הייתי בזה, היה לי חשוב. הכי הגיוני בעולם. פתאום יכול וואי, זה אומר שאנחנו חברים לא טובים, זה אומר שאנחנו... נכון, לי יש את האחריות אחר כך לבוא ולהיות בהסתכלות על זה, נכון? אבל תראה איזה כוונה פשוטה יש לי, ללא קשר כאילו למה שהוא חשב, ואיך זה שיקף לו משהו חזק, שמה שקיים אצלו. וזה השיקוף באמת. אז המון פעמים כשאנשים ישר רוצים לחשוב על משהו, זה לא העניין שלה לחשוב, אל תעשה את הדבר הזה, זה לא קשור עכשיו לליווי שלי, למיניות, לבחורות, ללהתחיל עם בחורה, ללהיכנס לכספת, זה לא משנה. תפסיק לחשוב על דברים, על מי אתה עובד, כאילו. זה משהו שאני אומר לעצמי כל הזמן. כשאתה עושה זה, אתה בעצם שומר על התבנית שלא להשתנות. ואז אתה רק מחזק את התדר הזה. אוקיי? ואם אנחנו נכנסים קצת לעניינים, יש לנו פוקוס שמוביל בעצם לרגש, שיוצא רטט, שבעצם מוביל לאיזשהו תדר שממנו אתה פועל. אוקיי? וכל עוד אתה עכשיו לא תבוא, אחי. איך אני אגיד? תתנהל עם זה בצורה נכונה, כגבר, כאדם, ובמקום כשהדבר הזה עולה, תגיד, אוקיי, זה לא שאני צריך יותר זמן, זה מתנה, לאיפה אני חסר? איזה ידע חסר לי עכשיו אחרי שהבנתי שאני חסר, כי זה לא סתם לרדוף אחרי ידע. אני צריך לחשוב על זה, אז אני צריך עוד ידע, הנה זה מסתדר, אתה מבין, אני צריך לחשוב על זה, כי אני צריך עוד ידע, לא, זה טעות. ברגע שהבת זוג הגיבה לך, ברגע שמישהו דיבר איתך, ברגע שניגשת לבחורה והיא אמרה לך משהו, כבר שם ידעת איך הרגשת. והרגש זה האינדיקציה כלפי איך אתה מרגיש במציאות, כי רגש זה emotion, ואימושן זה energy in motion. אוקיי? ואם רגש, בסוף, מוביל לרטט שיוצר תדר שממנו אתה פועל ויוצר את המציאות שלך, זה גם הפוך. אם אתה מרגיש רגש, זה אינדיקציה לאיזשהו תדר שמחוות בעצמות שלך והוא לא מעובד. זה אשכרה טראומה. כי זה טראומה, זה רגש לא מעובד. energy שהיא לא מעובדת. אנרגיה שהיא לא מעובדת. ולכן כל עוד אתה לא שם לב לזה, אני אחשוב על זה, אני זה, ואתה פשוט נתקל בדברים רגשיים, באינדיקציות של מי שאתה, של המודעות שאתה, אבל אתה מטאטא אותה מתחת לשלך, זה לא עניין של קבלת החלטות, אתה דוחה את מי שאתה. כי היחיד שיכול להגיד שהוא לא טוב בקבלת החלטות, זה מי שיודע שהייתה לו החלטה שהוא צריך לעשות. חתול יש לו קבלת החלטות? ממש לא. שים לו אוכל, מריח שלי, לא שלי, נגמר. הוא לא עובר על זה מיליון פעם, חתולה הזאת, אני רוצה אותה או לא, נגמר. אין לו את הרפרנס הזה של קבלת החלטות. למי יכול להיות את זה בכלל? למי שיודע שהוא יכול יותר, למי שיודע שמרגיש. אז תתחיל להשתמש בדברים האלה כאינדיקציה, ואז כשהם מבינים, לא אתה, כאילו מי ששומע אותנו כמובן. וגם אני, זה דברים, כלים שאני עושה כל הזמן. זה משחק אינסופי, כי הדרך היחידה שלך לחוות שיקוף, הוא להתמסר לזה שהעולם לא נפרד ממך. כי אז אתה יכול להרגיש באמת שהמשחק אמיתי. סבבה? נכון. אבל הדרך היחידה להבין את השיקוף, הוא להבין שאתה נפרד מהמשחק, ושזה אשליה. וזה העניין של החיבור. אתה לא צריך להיות נזיר על הר ולהגיד הכל חרטה.
זה בדיוק היופי. זה המשחק של החיים האלה. זה המשחק של החיים האלה. עכשיו, ברגע שאתה מקבל את זה, אתה יכול אז להתחיל להבין איפה אתה חסר, ואז איזה ידע אני צריך. איפה בדיוק אני חסר אל מול הבחורה? חסר לי הפסיכולוגיה של איך היא עובדת. חסר לי... אני עם עצמי אין לי ביטחון בכלל לדבר. בוא'נה, אני לא חושב שאני נראה טוב אפילו. רגע, זה אומר שאני חושב שהבחורה שמה עליי אם אני נראה טוב, יכול להיות שזה בכלל לא נכון, אבל כל עוד אתה לא תסכים להתמסר ולבדוק, איך תגלה בכלל? כי אתה כל כך תקוע בתבניות של איך אתה חושב שזה אמור לעבוד, כי זה האגו שומר עליך, הוא שומר עליך, זה הכל. וזה בסדר. תקבל את זה, תבין אותו, וואי, הוא עושה את העבודה שלו מצוין. רק תן לו קצת לנוח, אז כן. וברגע שאתה משנה את הסוויץ' הזה, החיים שלך מתקדמים בצורה שהיא אסטרונומית, כי זמן זה לא אינדיקציה לשינוי, כמו שאתה אומר, יש אנשים בגיל 40 שרוצים לעשות את מה שאני עושה. נכון. הנה אני בגיל 22. כל מה שאני אומר לכם פה זה ככה, אני חייתי את הדברים האלה. אני הכרתי מישהו דרך האינסטגרם, אחרי שהלכתי לאיזשהו מנטור, שילמתי לו 16,000 שקל, והיה מצוין גם, אוקיי? בנושא של התפתחות אישית והשקעות ודברים כאלה, זה ממש שילוב, אוקיי? והכרתי אותו דרך שם, כי שלחתי לו הודעה, והוא אמר לי שהוא חי בתאילנד, וטסתי אליו, וקלטתי את זה, ואז חיברתי את זה עם העסק שלי, ואמרתי את זה, ואם לא הייתי פתוח לאופציות מהאינסוף, ולא הייתי אומר לעצמי, כן, אני רוצה לחיות בתאילנד, כן, אני זה, כן, אני זה, לא היה קורה. אבל האגו הוא מחושב, והוא ירצה להגיד לך, אל תחשב את זה, כי אתה לא רואה את הצעד החמישי שלך, למה לעשות את הצעד הראשון אם אתה לא רואה את החמישי? יש סיפור יפה שאני אוהב, ילד וסוס הולכים ביער, והילד אומר לסוס, אני מפחד, אני לא יודע, חשוך, אני לא יודע איזה צעד לקחת, אני לא יודע מה לעשות. הסוס אומר לו, אני מבין אותך, זה מפחיד, זה... לגמרי. בעצם זה מפחיד, זה אומר שיש פה משהו, שזה מרגיש, שזה אמיתי. אבל את הצעד הראשון שלך אתה רואה? אומר לו כן. אומר לו יופי, אז זה תיקח. הצעד הראשון זה התמסרות מחשבתית, התפתחות תודעתית, להקשיב לפודקאסט הזה, לקחת את הצעד על תאילנד, לשלוח את ההודעה, לשבור את הדפוס, להעיר את המאסטר. המאסטר זה הכוח היוצר בתוכך, שהוא לא נתון לתבניות, שהוא יודע שהוא יוצר את המציאות מבפנים, אבל לא מנסה לחשוב איך. כי כשאתה חושב איך, אתה בעצם לא מסכים לזה שאתה יוצר אותה מבפנים. כי הסיבה שאתה חושב איך, זה כל התבניות האלה של, ככה זה בעצם עובד, כי זה ככה. מכיר את הקטע הזה של מזל של מתחילים? beginner's luck? איך זה קורה, אחי? דברים שהם קיצוניים כאילו, beginner's luck. כי הם כל כך לא קשורים למגבלות של העולם החיצוני. הם כל כך לא נתונים לזה. ואז מגיעים ומורידים אותם. הם ילדים בתחום הזה. זה גם למה ילדים הם מאוד מאוד שמחים. כי מאפשרים לעצמם לחיות בחופש. מאפשרים לעצמם להיות בהתמסרות הזאת. ואז לעשות באמת את העבודה הפנימית הזאת. גם להבין שאני יוצר את העולם מבפנים, החוצה, אבל אני גם חווה אותו בצורה מלאה. ואני חי אותו, ולפעמים כשאני חי אותו אני מקבל שיקופים, ומשם אני יכול לעבוד, ולקבל החלטות בהתאם למה שאני רוצה. לא לקחת יותר זמן. לא עוד פעם להשליך את זה על החיצוניות. להבין איך אני משנה את הזהות שלי. אני רואה אותך קצת מטושטש. כן, אני רואה אותך מעולה. סבבה. סבבה. אתה יודע, אמרת פה משהו מעניין, אני חושב אחת הנקודות הקטנות והעיקריות שאני לוקח מתוך זה, וממשיך אותך אולי קצת ותחדד אותי פה, אם אני טועה, אני חושב שכשאתה בא לבחורה, או למשפחה שלך, או לחברים שלך, או לכל אחד שדיבר איתך על כמה זה לא נכון מה שאתה עושה, ואתה מאמין בזה ואתה עדיין לוקח את ההחלטה, הכבוד שלהם אליך, עזוב שנייה את החשיבות, אם יש חשיבות לכבוד מאחרים או אין, אבל הכבוד שלהם אליך, ויותר חשוב מזה, האני העליון של עצמך, גדל מבחינת הערך שלו. כי אתה יודע שלא משנה מה יקרה בחיים, אתה, לא רק שאתה הולך בזון שלך, גם לאנשים הכי קרובים אליך, אין שום זכות להחליט בשבילך מה נכון לך. שזה כבר הרבה מעבר לכבוד. חד משמעית, אחי. חד משמעית. אתה אומר פה גם דבר שהוא עצמתי מאוד. אתה אומר שכבוד זה משהו שחשוב לכל גבר. כבוד אנשים מביאים למי שיציב. ואז הוא בעצם שונה. כבוד אנשים מביאים למי ששונה בקטע שהוא מראה להם פער מסוים. כן? הוא מראה להם פער מסוים לעומת מה שהם אולי רצו לעשות ולא מצליחים אולי. וזה ברמה הכי פשוטה וברמה הכי גבוהה. עכשיו,
אני רוצה להגיד על הקטע הזה של הכבוד, אני רוצה רגע לחשוב על זה, איך אני רוצה רגע לנסח את זה במדויק. זה בעצם העניין הזה, שאתה מקבל כבוד בתוך עצמך. כי יש פה את העניין הזה שכמו שאמרנו, העולם הוא שיקוף שלך, אז אם אנחנו מקבלים את המשפט הכי פשוט, אתה יכול לקבל רק את מה שכבר יש לך. אם אין לך משהו בפנים, אתה לא יכול לחוות אותו בחוץ. כמו שאין לך את האפשרות לחשוב על עוד חמצן, אז אתה לא יכול לחשוב על זה בכלל. רק אם יש רפרנס, זה מצוין. אם אתה מקבל את הכבוד הזה בתוך עצמך, על ידי חוויה חדשה, על ידי משהו חדש שהוכחת לעצמך, כי ידעת שאתה יכול לעשות את זה ועשית, כי עקבת אחרי הקול הפנימי, כמו שאתה אומר, אחרי עצמך כאילו, בניגוד למה שהם אמרו, רכשת כבוד פה, לעצמך, ואז זה פשוט ישתקף אצלהם. יכול להיות שיש מקומות ספציפיים בחיים שלך שאמרת, הוא חייב לכבד אותי, החבר הזה, אז סבבה. ואז כשהצגת לו את הרעיון, הצגת לו את זה בצורה שהתדר, הרגש שלך, ההוויה שלך, האופן שבו הצגת את זה, איך שעשית את זה, פשוט מחר לו. כי זה לא עניין של הניסיון, זה לא עניין של הזמן. יכול להיות לך בן אדם ש20 שנה בחברה, ואם הוא יגיד לך, אתה רוצה איזה השקעה ממש טובה, אתה רוצה? לא. למכור? לא. נכון? לא. אתה לא תקרסיק לו כבוד, ואתה לא תסמוך עליו, ולא... נכון? אבל אם בן אדם עכשיו עומד בפני עצמו, בלי האישור החיצוני הזה, מדבר, מגיע, זה לא משנה כבר. כי זה מה שגורם לזה באמת לקרות, זה הכבוד הזה. ולכן ברגע שאתה משיג את הכבוד הזה בתוך עצמך, ולא מתעלם מהקול הפנימי שלך, כמו שאתה אומר, ורוכש את הכבוד הזה לעצמך, וגם חווה תוצאות בהתאם, כן? זה גלגל לשלג שרק מתגבר. הכבוד קיים אצלך בתחומים האלה, אז זה גם משתקף במשפחה. הוא גם משתקף עם הבת זוג, הוא גם משתקף עם אנשים. ואני אתן פה משפט יפה מהדת, ואומרים אותו בקידוש, גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא כי אתה עמדי. אוקיי, זה בעצם משפט שבעצם מראה את המערכת יחסים בין בורא עולם אליך. עכשיו אני תמיד אומר, הוא לא נפרד ממך. אפשר עכשיו להיכנס ללימודי תורה, הגמרא, התפלספויות, רוחניות, זה תמיד יפה. אבל ברמה הפשוטה הוא לא נפרד ממך, כי אם הוא נפרד ממך הוא לא הכל. היוצר, האנרגיה היוצרת, האלוקות, התודעה הזאת, איך שיקראו לזה, הוא הכל, אין עוד מלבדו. וכשאני יודע להקשיב לקול הפנימי האמיתי שלי, שמחובר לחלק אלוקה ממעלה, שמחובר לנשמה שלי, לעני הגבוה שלי, שהיא גם מאוד זכרית, אבל היא גם מאוד נקבית, היא מרגישה, היא מכילה, היא נותנת, היא מאפשרת, אוקיי? ואני סומך על זה ואני הולך על פי זה, זה הגם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא כי אתה עמדי. מי נמצא איתך כל הזמן? הקול הזה, שיודע, הרפרנס הזה. כמו שאין לך את הקול על החמצן, ככה כשיש לך קול על משהו שהמערכת של ה-RAS שנמצאת במוח, Reticular Activating System, שבעצם מתבייתת על מה שאתה ממש מחוות רגשית, ושאתה שמת לעצמך רגשית, שזה נכון, כשהיית בסטייטים רגשיים חזקים, כשהיית במצבים מאוד מאוד קיצוניים, אתה מתביית על זה. ברגע שזה ככה, ואתה אשכרה גם שם לזה חשיבות, אוקיי? ופועל על פי זה, שזה שילוב של ליצור, אוקיי? ליצור, להבין שזה מה שיוצר את זה, וגם להבין שהמציאות החיצונית שהייתה עד עכשיו זה מה שזה. זה תוצאה של הסיבה הקודמת, של איך שהתנהלתי, ואז אתה מג'נגל עם זה, אוקיי? ואתה ממשיך לעקוב אחרי הקול שלך, זה מה שנמצא איתך בכל רגע, בכל שלב, תמיד. ואז אתה רוכש כבוד לעצמך. לעצמך. אם עכשיו אתה רואה מפקד, שאתה הולך איתו ביער, ואז מגיעה חבורת גורילות, והוא בורח וזורק את הנשק. או שואל לך, מה לעשות? מה לעשות? אתה תרכוש לו כבוד? לא. תרכוש לו כבוד? לא. אוקיי, מאמן דייטינג עכשיו שיבוא אליך ויגיד לך, יראה בחורה פצצה, יתחיל הכל סבבה, פתאום הוא יראה מישהי ממש פצצה, וואי, אני לא יודע איך להתחיל איתה. אתה תרכוש לו כבוד? חוסר בסמכות פנימית, חוסר יכולת להתנהל עם הסיטואציה, הרי זה אפילו לא העניין של אם יצליח איתה, זה לא משנה. חוסר יכולת להתנהל עם הסיטואציה, ולכן כשאתה עוקב אחרי הקול הפנימי שלך, אתה רוכש כבוד לעצמך, אין מקום שבו אתה חסר. וכשאין מקום שבו אתה חסר או מחפש את האישור החיצוני הזה, כי יש לך סמכות פנימית, זה לא אני לא צריך. אתה קשוב לעצמך סוף סוף בפעם הראשונה בחיים.
סוף סוף אתה מאשר לעצמך להבין שלא צריך להקשיב בחוץ, לא צריך לחשוב איך הבחורה חושבת, לא צריך לחשוב, וואי, מה היא בדיוק אמרה כדי שהזוגיות תהיה טובה, אני צריך להקשיב לעצמי. אני חושב מה היא אמרה אני חושב מה אני צריך להגיד לה כדי שהזוגיות תהיה טובה, זה שיקוף בשבילי שאני לא מכיר את הבת זוג שלי מספיק. אני לא מכיר איך אישה מנוהלת מספיק, אני לא מכיר את עצמי מספיק, אני לא יודע איך זוגיות עובדת. ברור שזה תהיה התוצאה, זה השיקוף. וברגע שאני ממשיך לעקוב אחרי הקול הזה, שנגיד אנחנו נותנים לו חידודים פה כל הזמן, שזה השיקוף בעצם, ואני מחדד את זה ומחדד את זה ומחדד את זה, אני רוכש כבוד לעצמי. זה כבוד אמיתי. כי אז, כל פעם שמגיעים גורילות, לא בחוץ, לא בחוץ, שמגיעים גורילות לפה, אני עומד, אני לא בורח לאחד החיילים שלי, ליובל הזכרי, ליובל הנקבי, שאם זה קורה זה רק אינדיקציה, עוד פעם, זה לא משהו רע, אם זה קורה זה אינדיקציה למשהו לא פתור, לרגש, לטראומה, לא בסדר. אבל ברגע שזה ככה, ואני גם עושה את העבודה, זה רק משתפר ומתפתח, אני בעצם רוכש כבוד לעצמי, כי אני עוקב אחרי הסמכות הפנימית שלי. ואז, כל בתוכי, שפחד, שכשאמא שלי אמרה לי משהו גמגם, שכשהבחורה הזאת אמרה לי משהו, לא יודע מה לעשות, הוא לא שם בכלל, כי השתקתי אותו כבר, הוא לא קיים, הוא לא קיים בעצם, לא כי השתקתי אותו בכוח, כי אני עוקב אחרי הקול הפנימי שלי, ואז אין רפרנס לזה שיש משהו אחר. הנה הבטן שלי מסכימה, לא יודע אם שמעתם. אז זה ממש ממש ככה. וברגע שאתה רוכש כבוד לעצמך, כי אתה יכול לקבל בעולם הזה רק מה שכבר יש לך. ויש גם ספרים על תת מודע, מי שמכיר כוחו של התת מודע, ואני מדבר בכספת ועם כל החבר'ה שלי המון על התת מודע, כי התת מודע זה הרגש בעצם, אוקיי? המון אומרים, וזה ממש, זה, כל העידן היום עכשיו זה על זה תת מודע, מודע, רגש, זימונים, עניינים, יצירת מציאות. אין אמת בעולם חוץ מהאמת שהתת מודע מקבל כאמת. אם אתה חווה משהו כאמת, טוב, רע, מקבל, לא מקבל, חווה, זה קיים, תת מודע. זה קיים שם. זה קיים שם. וכשאתה בעצם לומד לעבוד עם התת מודע שיש לזה רמות גבוהות, גם טיפול בטרנס, מצבים שהגלי מוח שלך הרבה יותר נמוכים, כן? אוקיי, שאולי נדבר על זה בהמשך, אבל גם העניין הזה של להיות במודעות לקול הפנימי שלך, כמו שאתה אומר, זה לא רק, כשאני מגיע לאיזשהו טיפול עוצמתי, יום יום, יום יום, מישהו שחושב שהוא יגיע אליי והוא ישנה את כל החיים שלו מאפס, זה בדרך כלל אנשים שכנראה לא יצליחו ושאני שולל אותם. כי הם מגיעים באיזה רמה, ג'אוריוס יציל אותי. ברור שכן, אבל אתה בא ככה בגישה לאיפה זה יביא אותך. שום מקום. שום מקום. וזה ממש ממש עניין של גישה, וכשאתה הולך על פי הדבר ההפוך, לא משנה מה, גם כי ילך בגי צל מוות לא יראה. אחד הקבלת החלטות שלך משתפרת, דבר שני הכבוד העצמי שלך עולה, כמו שאתה אומר, כי כולם מכבדים אותך כי אתה מכבד את עצמך. יש לך סמכות פנימית, שהבנו שזה מקושר באופן ישיר לכבוד. סמכות פנימית, אם למפקד שלך לא יהיה סמכות פנימית, אתה לא תכבד אותו. אם למנהל חברה שלך לא יהיה סמכות פנימית, אתה לא תכבד אותו. אם לא יהיה סמכות פנימית, אתה לא תכבד אותו. וסמכות פנימית זה משהו שכולם יודעים, זה לבוא ולדבר על הדברים שנמצאים על השולחן. זה לבוא ולהקשיב לקול הפנימי. כי הדרך היחידה להגיד שאנחנו לא מקשיבים לסמכות הפנימית, זה שאנחנו מקשיבים לסמכות אחרת, ושהיא עדיין קיימת פה בפנים. אם אתה ממשיך להקשיב לה כל הזמן, אז זה פשוט ממשיכה ליצור את זה. אתה פשוט ממשיך ליצור את המציאות, הכבוד כבר קיים באופן אוטומטי. קיים אצלך, אתה רוכש כבוד לעצמך בפעולות שלך, אתה יודע שאתה עושה את הכי טוב, אתה יודע שאתה הכי טוב. אתה יודע שבדקת את כל מה שאתה צריך, ואם היא עכשיו אומרת לך, לא, למה אתה עושה את זה? זה השקעה ממש גרועה. אני השקעתי שנתיים בלהבין למה זה השקעה טובה, להשקיע 30-40 אלף שקל רק בכל העניין הזה של תדרים, אנרגיות, מולטי אורגזמה, כל העניין הזה של זכרי, נקבי, גם למדתי ממש אצל מאסטרים, והיא אומרת לי עכשיו, שזה לא טוב במשפט, כי יש מצב שהיא אפילו במחזור, ואני מבין אותה, יש מצב היא לא מרגישה טוב, וזה יגרום לי לקרוס. אם זה גורם לי, אני מבין שיש פה איזשהו משהו חסר פשוט. ואם זה לא מצוין, תראה, זה שלא שווה בכלל, ברור שההחלטה שלי תעשה את זה ממקום בריא, ממקום שלם, כי ידעתי לשים דגש על מה שבאמת חשוב לי, כשאני לוקח את הצעד, כשאני יוצר, כשאני רוצה לקבל סמכות פנימית. אז הסמכות הפנימית, המון פעמים שאנחנו מציבים את היד, זה לראות איזה שיקופים עולים לי כשאני מציב את היד הזה, זה באמת מחסומים אמיתיים שלי. מבין מה אני אומר? אני חושב שאם אתה מוסיף למה שאמרת, את העניין של ללמוד בצורה קיצונית, הייתי אומר, או פסיכולוגיה נשית, לא ללמוד דרך מעשים, זה דווקא, אני חושב ללמוד תיאוריה ואז מעשים, כי אתה לא תבין את זה.
אתה לא תבין את זה, אתה צריך ללמוד את זה. חד משמעית, אתה חייב אם לראות אתה את זה מאסטר בשטח. בפסיכולוגיה נשית, אחי, אין סיכוי שאתה טועה, לא רק בקבלת החלטות, גם להבין מתי הבת זוג שלך בהיפרגמיה, אחי. מתי הבת זוג שלך רוצה אותך, לא רוצה אותך, מה קורה במשיכה ביניכם, מה קורה במיניות ביניכם, יכול להיות שעשית משהו באמת טומטם עכשיו, אתה צריך לעבוד עליו, יכול להיות שהבת זוג שלך לא מתאימה לך יותר, אחי. אבל אתה צריך להבין את הדברים האלה. אתה לא יכול סתם ללכת עם אחרים. בדיוק, אחי. בדיוק, אחי. המשיכה לא נראית לך במקום, אתה צריך... הרי רק בן אדם שחושב שהמשיכה לא במקום יכול לחשוב על זה שהמשיכה לא במקום. למה שתחשוב שהמשיכה לא במקום אם אתה יודע שאתה עושה הכל the best? אתה יודע שאתה לא עושה הכל the best. כשאנחנו אומרים את זה, פתאום עולים המקרים האלה שאתה לא יודעת איך להגיב. פתאום עולים על זה שלא ידעת. אז כן יש. זה פשוט הפחד לבוא ולשים את זה על השולחן. אז בסדר. זה בסדר. אבל רק כשאתה עושה את זה באמת, כמו שאתה אומר, קודם כל מגיע לידע נכון גם, חייב ידע נכון. שמדבר איתך בגובה העיניים וגם שם לך את כל הידע שאתה צריך, איך אישה בנויה, איך אתה בנוי כגבר, איך העולם הוא שיקוף שלך, ואיך אישה היא שיקוף של מי שאתה כגבר. כי שורש כל יצירה בעולם הזה הוא בין הזכרי לנקבי, כמו שאמרנו. אוקיי? כל יצירה בעולם הזה. ולכן, ברגע שאני מבין שזכרי ונקבי, גם אני מתקיים, אני גם יצירה. אני יצירה, גם אתה יצירה, גם מי ששומע יצירה. כן, הוא נוצר. גם בו יש זכרי ונקבי, יש פסוק בתורה שאומר זכר ונקבה ברא אותם. לאו דווקא יודעים אם הוא התכוון גם לחווה וגם לאדם. יכול להיות הוא התכוון לזה שהוא ברא אותם שניהם זכר ונקבה, ויש על זה הרבה מדרשים, שבכל אחד יש את הצד הזכרי ואת הצד הנקבי. אוקיי? וברגע שאתה יודע לעבוד עם הצד הזכרי והנקבי בתוכך ואתה מאוזן, שאיזון זה לא חוסר תזוזה. איזון זה תזוזה מלאה, כמו סביבון שמסתובב בצורה שלמה, מפזר אנרגיה לכל הכיוונים, ואז הוא נשאר מקובע במקום. הוא נמצא באיזון מלא מתוך התזוזה. וברגע שאתה באמת יודע לראות את הנקביות גם אצלך, אתה גם יודע להבין את הפסיכולוגיה הנשית, כמובן בצורה מקורקעת, איך אני עושה את זה במיטה, איך אני עושה את זה בסקס, איך אני עושה את זה בזוגיות, ברור. אוקיי, ברמה הפרקטית, גם משפטים, הכל, איך אני מתנהל. אבל ברגע שאני קודם כל יודע את זה, אז באמת זהו. הכל נגמר, כי אני לא צריך עכשיו לבוא ולהתחיל לפחד, להתחיל לחפש בחוץ, להתחיל לבוא ולהגיד, אני לא יודע מה קורה, אני כל הזמן לא יודע איך המשיכה בינינו, אני לא יודע איך הסקס בינינו. וואלה, יש מצב שכאילו, וואלה, הזוגיות הזאת, אני מפחד לאבד אותה, אבל אני לא יודע בתכלס מה לעשות, אז אני פשוט אקשיב לה. אני מבזבז על זה עוד כסף בדייטים, על איזה. גם מבורך, הכל טוב, אבל למה אתה עושה את זה ממקום של חוסר? יש פה עכשיו מישהו שאני יוצא איתה וזה נהיה רציני, אם אני לוקח אותה לידי זה כי אני רוצה. או כדי שהיא תהיה בדייט, כדי שהיא תרצה אותי בתור בעל, קודם כל אני יודע את זה, קודם כל אני חי את זה. ואז כמובן שזה תורם לזה, ברור. לא מגיע ממקום של פיצוי, כי אחר כך מי שיכול לחוות את הבאוס או את החוסר מציאות הזאת, שזה גם קשור לזה, זה מה שיוצר את זה. פשוט אנחנו עוד לא קולטים את זה. אנחנו בחיים לא נצליח להבין איך זה בדיוק יוצר את זה, כי אז זה הורס את הקטע, שאנחנו ממש חווים את המציאות כאילו היא אמיתית. אז זה פשוט, זה כמו לדעת לתכנת. הנה, ככה עושים את זה, מה הבעיה? אז זה משעמם. ולכן ברגע שאתה באמת יודע איך הפסיכולוגיה הנשית עובדת, איך הנקביות עובדת, שהיא מונעת מרגש. אחי, בחורה מונעת מרגש, וכשאתה יודע להוביל רגש, מהרמוניה, אחי, לא ממקום רע, לא ממקום אגרסיבי, לא ממקום טוב ורק מלא תארה ואהבה ונייס גאי, ביחד, אחי, ביחד. שם אתה מפצח את זה. שם אתה עושה את זה לגמרי. זה השילוב של הובלה אמיתית, וברגע שאתה יודע להוביל את הרגש הזה, בחורה היא נקביות. רגש, נקבה, לא סתם אומרים שנקבות הן ממש ממש מחשפות באיזשהו אופן, יש מלא אומרים, והן מזמנות, ונגיד את כל המשפטים, ובתורה הן לא מחויבות במצוות עשה שהזמן גרמה, למה? כי הן לא קשורות בתכלס בכל העניין הזה של הזמן, הן לא קשורות לזה, נקבה, נקביות זה מחוץ לזמן, רק זכריות חייתית זה בזמן, אוקיי? החייתיות, הנפרדות, האינסטינקטיביות, אני קולט משהו חיצוני לי. נקבות הן לא מחויבות בזה גם בתורה, וגם ברמה מסוימת הן מאוד מאוד מחשבות, כמו שמישהי רוצה מישהי, בקלות יכולה לגרום לזה לקרות. זה הנקביות, זה הביטוי שלה גם בעולם הזה, זה הביטוי שלה בעולם הזה. אוקיי, אין לה זמן ומרחב. ולכן ברגע שאתה לומד לעבוד עם הרגש, ויודע להוביל, אתה לא צריך לרדוף אחרי שום דבר. וואי, איך אני נכנס לזוגיות, איך אני זה. אחי, אתה לא צריך יותר מדי לחשוב על זה, אתה יודע איך אתה גורם לדברים לקרות, בלי לפעול מהפחד שלך. כי אתה שואל איך, לא באמת כי אתה שואל איך. אתה פשוט מפחד שאתה לא עושה את זה הכי טוב. מי אמר שאתה לא עושה את זה הכי טוב?
הכל בראש יודע שאתה לא עושה את זה הכי טוב, כי הוא יודע את הנקודות האלה שהוא היה צריך להשתפר בהן, והוא לא עשה את זה. זה הכל. It's that easy. זה הכל. והיכולת היא להודות בזה. כי הדברים שהכי מונעים איתנו זה הדברים שאנחנו מתביישים בהם מול עצמנו. וזה עבודה אינסופית. איזה צדדים אני עוד מתבייש להראות שוואלה יש מצב שאנשים, אם אני אראה להם אותם, הם יקבלו את הכי השראה בעולם. מבין מה אני אומר? לגמרי. איזה צדדים אני עכשיו שאני... וזה כל הזמן זה העבודה. אם אין עבודה אז כזאת סיימת לחיות, או שאתה עובד על עצמך. מצוין שיש עבודה כזאת, אבל להמשיך להתמסר על זה. גם בהמשך על מה שאמרת עכשיו, יש הרבה גברים שלוקחים את מה שאתה אומר, ואולי לא חושבים על זה כמו שדיברנו עכשיו, כן? אנחנו נכנסים פה לרבדים אחרים קצת. אולי הם חושבים, אתה יודע, ככל שאני אשקיע בה יותר כשמשהו לא עובד, ככל שאני אשקיע... אתה שובר אותי מהדבר הזה, אחי. זה אינהיילר חבר'ה של תאילנד, יש פה שמן אקליפטוס, שמן מנטה, ממש ממש טוב, זה פותח את האף. יש משלוחים לארץ של האירוע הזה, או שזה לא עובד ככה? מי שבכספת מקבל. נזורק. חזק. איפה היינו? אתמול שמתי לב, זה נקודה מצחיקה, אחי, אני בדיוק דיברת על זה. נסעתי ברכבת אחרי יום ארוך של עשייה ולימודים ומה שאתה רוצה, חזרתי הביתה באיזה 11 ברכבת, ואני שומע מישהו בפלאפון אומר לחבר שלו, תשמע, אני עכשיו רבתי עם הבת זוג שלי, אתמול זה היה, כאילו אתמול רבתי איתה, היום אנחנו פחות מדברים, נראה לי אני אקנה לה איזה שוקולד, אני אפנק אותה. עכשיו אני שומע את זה מהצד, אני אומר, בסדר, אבל אם אני לא מכיר אותו, אני לא יודע מה עושה שהוא חוזר הביתה, אני לא יודע אם הוא רואה פורנו היום בלילה או לא, אבל אם אתה שם את המרכז כובד של החיים שלך על הבחורה שלך, אחי, הקשר הזה הולך להסתיים ב100%. כי תחשוב, כל פעם אני יושב על המחשב, אני מתפתח, אני עובד, אני אעשה את הפודקאסט, בזוג שלי תגיד לי, לא בוא נאכל עכשיו צהריים כי אחרי זה אני הולכת. אם אתה כל פעם שאומרת לך משהו, תלך תעשה, או ברוב פעמים תלך תעשה, אח שלי, הכבוד שלה אליך, הערך העצמי שלך ירד לתחתונים, היא יתייחס אליך כמו שוליה, אחי. מה, אתה בזוגיות הזאת כדי להיות שוליה? אם אתה לא יודע לקחת על עצמך, אחי, אחריות לפעולות שלך, וכשאתה עושה משהו, אז אתה עושה משהו, אתה לא מקשיב לאף אחד, באמת אני אומר, גם איך אנשים אומרים, אתה נכנס לפלואו סטייט, אחי, אתה לא נכנס לוואטסאפ, אתה לא הולך לגירויים, אתה לא הולך לפורנו, אתה בעבודה, אחי, אתה מפוקס בעסק. למה כשחברה שלך בא, אתה לא מפוקס בשום דבר, אני לא מבין. לגמרי, וזה גם הדבר הזה הוא אינדיקציה. זה מגיע מפחד לאבד, זה מגיע מבושה שהוא יעשה משהו לא נכון כי הוא מפחד. עכשיו מה הקטע? כשאתה אומר לו, רגע, למה שתקנה לשוקולד? ששוקולד זה מצוין. כן? שוקולד זה מצוין, אחי. זה פצצה, אבל מאיזה מקום זה מגיע? רגע, למה לקנות לשוקולד? שתרגיש טוב. היא לא מרגישה טוב? למה? סתם רבנו, אתה יודע, לא. מה זה סתם רבנו? אתה אומר שהיא לא מרגישה טוב, אתה רוצה לקנות לשוקולד. למה אתה קונה לשוקולד? תסביר לי. כי רבנו, סתם. הנה, זה הנקודה. זה החוסר יכולת שלו להתמודד. השוקולד אולי יציל את זה. מה זה מצוין שהשוקולד יציל את זה? ככה אתה תדע שיש משהו חיצוני שמציל אותך, ולאן זה יביא אותך? שהבת זוג שלך עכשיו פעם הבאה תרצה 200 שוקולד? שפעם הבאה אתם לא יכולים אם אתה לא יוצא למסעדה יקרה? שמה? שאין לך מילה, שאתה לא יכול להתמודד עם הדבר הזה בעצמך ושאתה צריך קביים. וכמו שאתה אומר, זה מוריד את הכבוד לתחתונים. לא בגלל שהיא רעה, ווואי, אין לי אמונה בנשים. לך היה כבוד? לך היה כבוד עם מישהו שמוביל אותך, כמו שנתנו את הדוגמה על הגורילות? הוא מדריך גורילות, הוא אומר לך, אח שלי, אני עושה הכל, אני זה. ואז פתאום כשיש איזשהו משהו קטן, אחי, הוא בורח, הוא מפחד, הוא לא יודע איך להגיב. מה זאת אומרת? יש בינך טאקל? בינך לבין הבת זוג שלך? אז מן הסתם שהוא לא יהיה ילד קטן, תדע לנהל את זה. לתת מקום לרגש, לתת מקום לה, להבין אותה, להבין את עצמך, לפתור את הדברים. כל מה שצף. אז לצורך העניין אצלו מה צף? חוסר יכולת להתמודד עם מה שהוא עשה אולי. מה עשית שהוא כל כך נורא? תסביר את זה. למה זה נורא לה בכלל? לך קודם כל, תבין את זה. אוקיי, מה אתה עושה אחרת הלאה? רגע, זה משהו שאתה בכלל לא מסוגל לעבור עליו? אם אתה לא מסוגל לעבור עליו, אולי עדיף שתיפרדו, למה אתה קונה לו שוקולד? אבל זה הפחד שהוא יגיע לתשובות האלה, ואז הוא יצטרך לקחת החלטות שהוא לא יכול לקחת. כי הוא נמצא בכלא. זה פשוט שאלה כמה הכלא רחב. וכל עוד לא שואלים את השאלות האלה, כמו שאתה אומר, הכבוד בסוף ילך לתחתונים, כי אתה נמצא בכלא, ואם אתה נמצא בכלא, בסוף העולם משקף לך את זה, שאתה האסיר שלו. אם אתה מתנהג כאילו אתה בכלא, כי אתה צריך מישהו חיצוני שיאשר לך משהו, זה בעצם כלא,
מישהו שיאשר לך שזה סבבה, אם השוקולד יאשר לך שאתם בסדר, כי אתה לא מבין למה אתם לא בסדר, כי אני שואל לך, אתה לא יודע לאן, בסוף העולם ישקף לך את זה. שזה בעצם מה שאתה אמרת, שבסוף היא תאבד לך כבוד, בסוף אתה תרגיש שהזוגיות הולכת לפח, שאין משיכה יותר, ברמות הכי גרועות אפילו, שהיא חס וחלילה תבגוד, לא עלינו, כן? שזה פשוט עניינים, מה שנקרא, זה לא עניין של השם או לא השם, זה פשוט תוצאה של מצב מסוים. יש רע, יש אשם, יש לא אשם, אפשר לדבר על זה מיליון שנה, זה לא רלוונטי. איך אתה יוצא מזה גבר חזק יותר, טוב יותר, אחי? איך אתה פותר לעצמך את הבעיות האלה? כי זה בסוף הכל שורש של אותה בעיה. שזה בעצם כמו שאתה אומר. הדבר הזה שהוא עולה, שאתה ממשיך לקחת סמכות חיצונית, ממשיך להקשיב לה, למשהו שיציל לך, במקום להיכנס לפלואו סטייט הזה של להקשיב למה אתה רוצה. להקשיב לרצון שלך, אחי. ליציבות הפנימית שלך, לסמכות הפנימית שלך. זה מה שגרם לזה לקרות מלכתחילה. ואם הסמכות הפנימית שלך לא בסדר, מה זה אומר לי? למה אני כל כך רוצה לקנות לשוקולד, ואם שואלים אותי שאלות על למה אני רוצה לקנות לשוקולד, אני לא מסוגל לענות. אני רוצה שפה הסמכות הפנימית שלך תוביל אותך. אני לא מסוגל שהיא תוביל אותך, כי אתה מפחד ממה שהיא אומרת. וזה הקטע. וברגע שאתה עושה את זה ושובר את זה, אתה לא תגיע למצבים האלה שהבת זוג לא מכבדת אותך. שאתה לא מוביל, שאתה לא יוצר, שאתה נמצא, ושאתה גם, וואלה, שם זין על המטרות שלך, כמו שאתה אומר. וואלה, נמצא במצב שאתה לא מסוגל לתת תשומת לב למה שאתה צריך באותו רגע, כי יש משהו אחר שהוא יותר חשוב לך באותו רגע, כי בצורה תת מודעת אתה אומר, פאק, את זה אני לא יכול לאבד. כי אני שבת צריך, אני מחזיר את זה גם. אני לא יודע בכלל למה זה כאן. אז ברור שאתה תיתן לזה תשומת לב, למה אתה מאשים את עצמך בכלל? אבל אתה צריך לשפר את זה מהשורש. כמו שאמרנו, לדעת איך אישה עובדת שנגענו שזה קשור לרגש. איך גבר עובד, שהוא הביטוי בעצם של האנרגיה הזכרית בעולם הזה. שאישה היא הביטוי של האנרגיה הנקבית בעולם הזה, ושבכל אחד מאיתנו יש גם זכרי וגם נקבית. להבין את הקטעים האלה, כי כל עוד אתה לא יכול לעבוד עם זה. אתה פשוט מאמין להשלאה של העולם החיצוני. הוא עדיין יציל אותך, זה עדיין השוקולד, זה עדיין הטיול לחול, זה עדיין ההחלטה של הבת זוג שתגיד לי הפעם שהיא חרמנית והמשיכה חזרה. וכן, אני אומר את זה ככה, זה שטויות, אני אומר את זה כדי שאנשים יצילו את עצמם. זה לא קיים, זה לא קיים, זה לא קיים. ואני נותן פה דוגמה של מפקד וחייל, לא שהמערכת יחסים בין זכרי לנקבי זה בהכרח מפקד וחייל, זה פשוט עניין של הובלה. החייל הזה שמגיע ואומר, כן, כן, פעם הבאה אני אגיע בזמן, פעם הבאה אני אגיע בזמן, הוא לא מגיע בזמן. הוא לא מגיע בזמן, כי הוא לא מכבד אותך. זה רק אינדיקציה, הוא אומר לך, תקשיב, אני רוצה לכבד אותך, אתה פשוט לא נותן לי סיבה. אל תסתכל על זה בתור מקום, אז עכשיו אני צריך להיות אגרסיבי, עכשיו אני צריך להוביל, להפך. הוא רוצה, הסיבה שהוא לא הגיע לאן שאתה זה כי הוא לא עשה את מה שאתה אומר, כי אתה יודע לעשות את זה, תן לעצמך קרדיט, תן לעצמך אישור טוב, אמיתי. ומי דווקא יכול להגיד שלא? מי שרק צפה בידע שאומר לו, תהיה רע, תהיה אגרסיבי, תהיה ככה, והוא לא באמת הבין את העומק, כי היה לו חלק בראש שאומר, פאק, אני גם רוצה להיות רך, אני גם רוצה זוגיות אוהבת, אני גם רוצה להבין אותה. אז לא הבנת איך זה עובד ביחד, זה למה אתה לא מסוגל. זה למה אתה עדיין מחפש בחוץ. הבן אדם צריך להבין למה הוא מחפש בחוץ. אז הוא מבין שזה לא השוקולד, זה לא המשיכה שאולי תגיד לו שהיא חזרה אם הוא ישקיע עליה מספיק כסף. זה לא זה שיהיה לך גוף טוב, זה לא זה. כי הבן אדם שיש לו גוף טוב זה זה שמתאמן גם בשביל עצמו, כן? זה לא זה שאתה תרצה אותה יותר בסקס. אוקיי, זה לא זה. זה שאתה תקשיב לסמכות הפנימית הזאת. כי היא יודעת. ותפסיק להקשיב לקולות האלה בחוץ, כמו שאתה בעצם אומר, ואיך קישרת את זה יפה, שתקן אותי אם אני לא אמרתי את זה במילים מדויק כמו שלך אחי, זה כל העניין הזה שאם אתה עוד פעם מחפש את הדייט, אתה עוד פעם מחפש שיעברו שבועיים, אולי עוד פעם זה המחזור, אולי זה עוד פעם זה, מה אתה משדר במתחת? כל המשפטים האלה, מה הם בעצם אומרים? אני לא בטוח. הכל בסדר. בוא נשאל למה. הסיבה שאנחנו מפחדים לשאול למה, זה למה נתקענו. כשנשאל למה, התשובות יעלו. למה אני מרגיש לא בטוח? רגע, כי אני לא יודע לאן הזוגיות הולכת. אני יודע איך זוגיות הולכת, איך זוגיות נבנית, איך האישה שלי בנויה, איך האישה שלי מתוקה, אני אוהב אותה, איך שם מתפתח לי משהו עם איזושהי מישהי פה, אוקיי? אם אני לא יודע איך היא בנויה, אני לא יכול לספק לה את הצרכים שלה. אם אני לא יודע איך אני בנוי, אני לא יודע להתנהל בצורה נכונה איתה. עכשיו, מעבר לזה שאני בן אדם ואני מתנהל איתה כמו בן אדם והיא מתנהלת איתי כמו בת אדם, יש פה גם את העניין של גבר ואישה. יש פה את העניין הזה של הובלה. לא סתם יש לך זין, זה הביטוי של החדירה. זה הביטוי של זה, אין דרך להתחמק מזה. אתה צריך לתת מקום מלא להכלה, לנקביות, לרגישות, לאהבה,
לפתיחות, להתמסרות, גם בתוכך. אבל גם לדעת לשלב את זה, עם הזכריות. וברגע שאתה באמת לא ככה, אתה ממשיך לחפש את זה בחוץ, אחי, וזה מתכון, אחי, לאבד את זה, לאבד את הכבוד שלך, שזה בסוף ישתקף, ולאבד את הכבוד אל מולה. זה הכל. היא לא רעה. היא לא רעה, היא לא רוצה להימשך אליך, להפך, אח שלי. אם אתה אומר שהיא לא נמשכת, והיא עדיין נמצאת, היא רוצה שתצאו לדייטים והיא עדיין נמצאת, בומבוקלט, אחי, אתה לא מבין איך היא אוהבת אותך, היא רק רוצה שתגרום לרגש שלה לעבוד, שתבין אותה כאישה. הרי אתה יודע שכשאתה קונה את המתנות, אז זה לא עובד. אבל קניתי לך מתנות, מה את תעצבנת? קוסמת. זה לא זה, זה לא זה, זה הרגש, תראה אותה. אבל אני רואה אותה, אז אתה לא רואה אותה. ואז כשאני אומר את זה, זה מעצבן, אז מה זה אומר עליי? לא, זה לא אומר לך כלום. כי זה שחשבת שזה אומר לך עד עכשיו משהו, זה מה שמנע ממך להתקדם. שחרר, תהיה בקבלה. זה גם מה שמעלה תדרים. אחד מהדברים שדור אקשטיין, שמדבר כל הזמן על תדרים ויצירת מציאות וזה, לא לעומק שאנחנו מדברים, אבל אומר, תהיה בקבלה. אוקיי? וברגע שאתה תהיה בקבלה, אתה תראה גם למה זה ככה. אז אתה תוכל בעצם להבין איפה אתה חסר. ואז איך אתה גורם לזה לקרות? ברור שאני קונה שוקולד, ברור שאני קונה מתנות, ברור שאני עושה את הדברים האלה, אבל אתה יודע מה ההבדל? זה לא פיצוי, זה ליצור. היא שולחת לי, וואו, מה שלחת לי, אני לא מפסיקה לחשוב על זה. זה לא מאמי, הכל בסדר, הנה אנחנו חוזרים לקשר מעל המים, נצליח להעלות את הראש. וואו, אני לא מפסיקה לחשוב עליך. וואו, אתה תקוע לי בראש, איזה כיף. הודעות טובות, שגבר וואלה גם רוצה לקבל. איזה כיף זה לקבל את זה מאישה שאתה רוצה, שאתה לא מתפשר עליה. איזה כיף זה. כי להיות זכרי, אתה יודע, הכי קל. להיות זכרי זה חדר כושר. להיות זכרי זה זה. להיות זכרי זה זה. יש מקום אחד שכולם נבחנים בו, לא משנה כמה כסף יש להם, לא משנה כמה שרירים יש להם, לא משנה כמה תודעה חזקה יש להם. איך אתה מתמודד מול אישה? כי לכל גבר יש צרכים מיניים. איך אתה מנהל אותם? אתה בורח מהם? שאתה בהרמוניה איתם. אתה יודע לתת להם ביטוי, שאתה בורח מהם. כמה מיליונרים יש שהולכים לזונות? מבזבזים על זה מאות אלפי שקלים. כמה גברים יש שבאים ומתפשרים רק על הבחורות שהם נמצאים איתם כל החיים, ואפילו לא מודים בזה, כי כאילו, בונה, זה לא הגיוני בכלל להיות עם מישהי שמבחינתי 10 מתוך 10. למרות שאני לא אוהב לדרג ב1 עד 10, זה עניין מאוד פשוט, אתה מתפשר עליה או לא? התשובה היא מאוד פשוטה, לפעמים זה פשוט מפחיד אותנו לענות. זה מפחיד לגלות שכאילו, בונה, מה, אני מתפשר? עכשיו, זה גם לא שאתה חייב למצוא מישהו שאתה לא מתפשר עליה על ההתחלה, לפעמים אתה מוצא משהו טוב שאתה באמת לא מתפשר עליו, ויש דברים שאתה רוצה לשנות, זה מבורך. לפעמים משתנו, לפעמים אתה תשתנה. פצצה. אבל זה יהיה על פי סמכות פנימית, לא השתנות מריצוי. זה יהיה מידיעה פנימית. כשאתה עושה את זה מאיזון אמיתי, זה אחרת. מבין מה אני אומר? וזה game changer, כי אתה לא צריך להמשיך לחפש בחוץ יותר על כל מלא כסף על דייטים, כל הזמן לחיות בתהייה, פאק מה אני רושם לה, היא רוצה אותי בכלל לזוגיות, למה אתה חושב שאתה גבר שלא מתאים לזוגיות? אתה חושב ברור שכן, אז למה אתה שואל את עצמך את זה? כי חסר לך איזשהו ידע, אבל אתה מתבייש רגע לא יודעות בזה. זה שיתוף, זה פה, זה מתנה. יכול להיות שזה משפט שחסר לך. אבל זה הפחד כל כך לגלות שאני חסר, כי אז מה זה יגלה לי? שאני צריך להשתנות, ואם אני צריך להשתנות, מה התת מודע אומר לי? אני מת! המוח החייתי, אני מת! המוח הזוחלי, אני מת אם אני צריך להשתנות. וזה גורם לך להפסיק לחפש את זה בחוץ, ומונע ממך את המקרים הטאקלים הלא נעימים האלה שאמרת. כאילו זה יכול להתבטא בכל כך הרבה מקרים, אחי, בחיים. מול האישה, מול נשים, כשאתה רווק. אנחנו צריכים לעשות פרק שלם, אחי, רק על דייטינג. לתת איזה שעתיים, אחי, רק על האירוע הזה, אני חושב. בנפרד, אחי, שעתיים פרק נוסף, אחי. פרק ג' פרק שלישי. חד משמעית, אחי. חד משמעית. בוא ניגע אולי בכמה מילים, אחי, בכספת, בקהילה, יש לי קהילה, אני גם בקהילה. מה קורה שם? אז ככה, בעצם יש לי את קהילת הכספת. המטרה שלי זה לבוא וליצור פה דור חדש של גברים. דור חדש של גברים, אני בטוח שמי שהקשיב עד לפה מבין כבר על מה אנחנו מדברים. בין אם זה ברמה הפיזית, מינית, גשמית, חייתית, לבין הרמה הרגשית, חלתית, ריפוי, לעבוד עם דפוסים, טראומות,
לשחרר את עצמך, לחיות בחופש, ובין אם זה ברמה ממש אנרגטית, רוחנית, לדעת לעבוד עם עצמך, עם מי שאתה, ישות שהיא רב-ממדית, ולחבר ממש את הכל, ליצור את המציאות שאתה רוצה, עם נשים, בחיים ובמיטה. עם נשים במיטה ובחיים. וברגע שאתה מאפשר לעצמך גם את המציאות הזאת כגבר, לא במקום של יאללה אני עכשיו משתרלל, או יאללה, לא. לעקוב אחרי הרצון שלך, אתה רוצה לעשות את זה, תעשה את זה, אתה רוצה לעשות את זה, תעשה את זה. מקום מאוזן, שיכול לאפשר לעצמו גם, זה מאוזן. כי פתאום אתה תזכה במיליארד שקל, אתה תבזבז את זה כמו חולה. אבל אם אתה מיליארד שקל, מיליארדר כבר מלא זמן, זה רגיל. נכון. שם אתה תוכל לעבוד עם זה בצורה ממש מאוזנת. אז בעצם כל העניין הזה של הכספת, זה המקום שבו אני נותן ממש ערך, בצורה שהיא אי אפשר בכלל להפנים. כלומר, יש שם כל שבוע כמעט שיעור שממש נשמר כמו שאני ואתה עושים פה, רק אני עושה עם הקהילה, בנושאים שונים, בדברים שונים. אני אתן קצת ככה שמות. שיעור ראשון יש לנו אנרגיה זכרית ונקבית. אחר כך יש לנו שיעורים על משיכה חייתית, אחר כך שיעורים על נוכחות גברית, אחר כך שיעור על דייט, אחר כך שיעור על תורת המראות, איך העולם הוא שיקוף שלך, אחר כך שיקוף של הרצון שלך או המצפן שלך, אחר כך איך אתה יוצר את המציאות שלך, ממש כמה סשנים שלמים על זה, אחר כך שמירת זרע ואיך זה מקושר לאנרגיית החיים, אנרגיית החיים ואיך זה מקושר לקונספטים תודעתיים מהעולם הקבלה ואיך אתה משתמש בזה בחיים שלך עם נשים. אחר כך יש לנו נשימות, יש לנו עוד פעם יצירת משיכה ברמה הפסיכולוגית, איך הפסיכולוגיה של האישה, איך היא בנויה, איך היא מתנהגת ברמה החייתית ואיך היא כבת אדם. ממש דברים אחי, וכל מה שאתה צריך לדעת בשביל שיהיה לך את הידע שיוביל אותך בסוף לוודאות בעולם. אחד, כי תחווה משהו שונה, כי שברת זהות, breaking the pattern, awakening the master, שבור את הדפוס, תאיר את המאסטר, אוקיי? ושתיים, כי יהיה לך פה חוויה חדשה שאתה תחווה, וזה פשוט ספירלה, זה כדור שלג שמתגלגל, בונה, זה עובד לי בניגוד למה שחשבתי. כי הפעם משהו הקליק, הפעם אמונה מקבילה נשברה. חשבתי עד עכשיו שכשאני עושה את זה אני מדכא אותה, פאק, אני בכלל נותן לה ביטוי, אני נותן לה יכולת להרגיש, אני נותן לעצמי יכולת להרגיש, אני מבטא את עצמי יותר, וואו. עד עכשיו חשבתי שכשאני עושה את זה אני רק מרחיק את עצמי מהחופש שלי. פתאום אני מתחיל עם בחורה, או מפלרטט איתה עם ביטחון, כי יש לי את הדרך ואני מבין איך לעשות את זה, כגבר שנושא את עצמו כמו שצריך, ופתאום להתחיל עם בחורה זה החופש מבחינתי. כי אם אני רואה בחורה ולא מתחיל איתה והיא בטעם שלי ואני יכול, אני בעצם מפספס פה הזדמנות, לא! וזה העניין הזה של לשנות את הערך שזה קשור אליך בתת מודע, ואתה יכול אשכרה להתחיל ליצור חיים חדשים משלך, וזה הדור החדש של הגברים שאני רוצה ליצור. גברים שמחוברים לעצמם, מחוברים לעולם, מחוברים לרצונות שלהם, ויודעים לממש אותם, לא כשהם לוקחים מהעולם, כשהם מפיצים אור. יש אפשרות כזאת. מערכת יחסים של קבלה ונתינה. אתה גם מקבל וגם נותן. וזה להפיץ טוב, וזה דור חדש, של לשבור את המוסכמות האלה, של זה ככה, זה לא ככה, זה שאת הזה, וצריך לבוא מסביב, זה מפסיק לעבוד, אז אין לי אמונה בנשים, ואני לא יודע כבר מה יעבוד, הנה השיטה הזאת תפסיקה לעבוד. תפסיק לחפש בחוץ. ואני באמת מתגאה בזה, יש לנו כבר מלמעלה של 20 שעות תוכן, וזה רק ממשיך כל שבוע, ואני גם עושה שיעורים עם הקהילה, וזה רק ממשיך ורק מתפתח, וזה מטורף, ואנשים חווים רק בקהילה שינויים קיצוניים, אוקיי? רק בקהילה שינויים קיצוניים, כמובן שיש לי את התהליכים האישיים, ולא נכנסים לזה סתם ככה, אוקיי? זה דברים שצריך לדבר איתי, כי בסוף גם השם שלי פה על השולחן, והשם שלי יותר חשוב לי מהכל, ואני רוצה לראות באיזה גישה הבן אדם מגיע, זה יעיד מאוד על איזה תוצאות הוא יקבל, והכי חשוב, הכספת, כמו שאמרתי, היא פתיח מדהים לזה. כי כמו שאני אומר, אני באמת שם את זה על השולחן, המחיר של הכספת הוא 170 שקלים לחודש, לא התחייבות. אין לי אינטרס שמישהו יישאר שם אם הוא לא רוצה, ואין לי אינטרס שמישהו בכוח יהיה שם ובכוח יצפה בתכנים. זה לא מעניין אותי. אני יודע מה העומק של הכספת, מה העוצמה שלה. כשאני מדבר עם הבן אדם ואני בא להכיר אותו בשיחה לפני, אני רוצה לראות במה מדובר, לוודא עם עצמי שזה באמת יכול לעזור לו. לעוד חודש זה XYZ, ומפה שייכנס ושיפתח לעולם הזה, עם אפס מאמץ ברמה הכספית, וכן יש פה עניין של ללמוד ולהשקיע ולהתמסר, אבל ברמה הכספית, ממש פתיחת דלת הכי נעימה והכי טובה שיש, שלי לא היה. לי לא היה. אני הייתי צריך ללכת, להשקיע עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים של הכל ביחד בטוטל,
וללכת ולחפש ולבדוק על עצמי, ולהיות אחר כך בלילות של בכי ולילות של שריטה, ואיך זה מתחבר. רגע, ואם המשפטים האלה כן עובדים, והיא, ככה המוח שלה עובד, אז למה ככה זה לא עבד? למה נכון. לא להפסיק לחפש בחוץ, להפסיק את הדור הזה של הגברים שמחפשים בחוץ, ושזה פשוט מונח להם על השולחן, שמי שמגיע עם הנכונות, להשקיע בעצמו מבחינת הנכונות, ברמה הכספית, נכונות, ברמה שלה ללמוד, להשקיע, לבוא להיות מוכן להיות פתוח לדפוסים חדשים, שפתאום כזה אמר, פאק, וואלה, הוא צודק, מה שאמרנו פה בפודקאסט, מדהים, זה המקום בשבילו, וזה המקפצה הכי גדולה, שהוא יכול להרשות לעצמו, ואני אגיד מעבר לזה, אני רוצה אותו שם, כי את החבר'ה הלא איכותיים אני ממש לא רוצה, אבל את החבר'ה האיכותיים, בטח שאני רוצה, כמה זוגיות טובה שווה, כמה להרגיש גבר בלב שלך, באמת, שווה, כמה להיות גבר שכל אישה רוצה אותו, וכל גבר אומר, פאק, מעניין אותי, איך אתה עושה את זה, כמה זה שווה לך הרגש הזה, יש בך בכלל רגש שרוצה את זה, אם כן, למה אתה לא חושב על זה, זה לא אפשרי מבחינתך, למה? זה אמונות מקבילות של העולם, שכל הזמן דוחף אותנו כגברים, ואני פה להראות שזה לא ככה, ולא רק זה, אנחנו גם לא צריכים להילחם בהם, we don't need it, אני לא במלחמה כלפיהם, אני לא מחפש את האישור מהעולם החיצוני, אנחנו יודעים שיש לנו את האנסר, את התשובה, שחלק ממנה זה גם הכספת, אז אני פה שם את זה ככה פתוח לגמרי, אחי, כי זה המטרה שלי, אחי, זה השליחות שלי. טוב. גם פה אנחנו נצרף את העמוד שלך, כמו בפרק הקודם תכלס, יש את זה עדיין שם, נצרף את העמוד של האינסטגרם, נצרף מה שתרצה, אחי, מה שתרצה, כדי שאנשים יהיה כמה שיותר קל לדבר איתך, ווואלה אחי, אנחנו סוגרים פה שעה וחצי מטורפת, כאילו אם היינו יכולים עכשיו לתת עוד שעה, שעתיים, מטורף, אני איתך, אבל היה תענוג אחי, אני אישית גם למדתי המון אחי, היה מטורף. לגמרי היה תענוג, אני רוצה להגיד שבאמת אני שמח שעשינו את הפודקאסט הזה, והנקודה הזאת היא נקודת מפנה ופריצה לכל מי שיקח את כל מה שאמרנו פה ברצינות, וכבר מהרגע שהוא ישמע את זה אני בטוח שהוא יראה איך זה מתבטא בחיים שלו וכמה הסימנים נפלו לו, אז הנקודה זה רק עכשיו לבוא וגם ליישם את זה בחיים שלך. ממש. לגמרי אחי, והיה לי תענוג, אני מסכים איתך לגמרי שכל העניין הזה של הפסיכולוגיה הנשית אנחנו לגמרי צריכים לתת לו תשומת לב, וזה מעניין לגמרי, ומי שרוצה גם יכול לעקוב אחרי, כמו שאמרנו, באינסטגרם יש לי את הקהילה החינמית שלי, יש לי את הקהילת פרימיום, ואחר כך בהמשך מי שיותר מתקדם אחי וצריך, כמובן שאני תמיד זמין בפרטי באופן אישי, זה ההזדמנות שלהם, לגמרי.